שהצטרפתם לזמן כנסת. לפני שנתחיל, כמה דברים על ממשלת ישראל ועל משילות. תראו, הייתי בעד ממשלת האחדות הזו. כשברקע משבר הקורונה, ישראל בחשש אמיתי, האזרחים מחוסרי עבודה, רבים מהם בעלי עסקים על סף קריסה, צריך שהממשלה והכנסת יעבדו, שהוועדות יתפקדו, שהאזרח יקבל מענה, ובעיקר שתהיה תנועה ראויה של תקציבים. אבל במצב הנוכחי זה פשוט לא עובד. הימין מאבד משילות, הדבר החשוב ביותר, כן, משילות, על זה עבדנו כל כך קשה. והנה אנחנו רואים, שר המשפטים שלנו, אבי ניסנקורן, מאשר את מינוי יועץ המשפטי לממשלה לפרקליט המדינה ביומו הראשון לתפקיד. ניגוד העניינים הכי זועק שקיים במדינת ישראל. במקביל אנחנו נחשפים לעוד ועוד מידע אודות מנדלבליט, שערוריה רודפת שערוריה והטיוח עולה על גדותיו. אבל פקיד ההסתדרות ניסנקורן שומר עליו, הוא מגן הדמוקרטיה. נמשיך הלאה, ראש הממשלה החליפי לא מביע דעתו על החלת ריבונות, בני גנץ, על הנושא הבוער ביותר על סדר היום, והוא כרגיל שותק ומסכן את התוכנית. אפשר להמשיך לדבר על שר החקלאות, משרתם של הלובי החקלאי, שדואג למכסות שלהם במקום להורדת המחירים לאזרחים. אבל נראה לי, מספיק, הבנו, משילות, אין כאן, הגיע הזמן. לשים גבולות, להתייחס גם לרצונותיהם של בוחרי הימין, שהם הרוב, ואם צריך, לפרק את הפרסה הזו, ללכת לבחירות. שוב ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות ננסה, כמו תמיד, להביא אליכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. מיד נתעדכן במה שהתרחש הבוקר בוועדת הקורונה, ועדת חוץ וביטחון בוטל הדיון על השתלטות הפלסטינית על שטחי C, וסירבו לדון בעברת הכספים למשפחות המחבלים, ננסה להבין למה. כל העדכונים הפוליטיים אחרי מרתון חקיקה אתמול בלילה, ומה עושה המדינה כדי לעודד עלייה לישראל בתקופת הקורונה, שזו דווקא הזדמנות מאוד גדולה. נשמע מה נעשה בעניין. היום אנחנו גם משיקים פינה חדשה, בואו להציע חקיקה בכנסת. אתם מוזמנים כרגע לשלוח למייל שמופיע על המסך, לשלוח לנו הצעות חוק שלכם, מה אתם רוצים לשנות בכנסת, אנחנו נביא את זה כאן לדיון, ננסה להביא שינוי. אנחנו מתחילים. שלום לאורחים שלנו היום. זיו מאור, האגודה לזכות הציבור לדעת. ככל הפעמים שאני זה, אני תמיד אשכח את ה... לא נורא, כמה שנגיד זה יותר פעמים, זה יותר... יונתן דובוב, לא, אבל זה חשוב, זה לזכות הציבור לדעת. יונתן דובוב איתנו, שלום, מה העניינים חברים? בסדר גמור, תודים, יום רביעי, איזה יום היום כבר? יום שלישי נשמע. שלישי כבר, אני כבר לא יודע, אני כבר לא מאופס. ירד, לתקן אותך ולתקן טעות נפוצה. כן. כנסת ישראל זה לא הבניין הזה ברחוב קפלן. כנסת ישראל זה מוסד שהיה קיים במלכת ישראל הקודמת, בריבונות הקודמת, שהייתה לנו פה לפני 2000 שנה. לבניין הזה קוראים הכנסת. או לבניין קוראים משכן הכנסת, למוסד קוראים הכנסת, לא כנסת ישראל. צריך לדייק את הדבר הזה. למדנו משהו חדש. אוקיי. נתחיל בנושא הראשון? יאללה. שר הבריאות יולי אדלשטיין נוזף בחברי הכנסת על כך שהם לא שמים מסכות, ושהם עושים ככה... קומבינות של, של קיצור תורים ובדיקות. בואו נראה את הדברים. גם בבניין הזה, גם במליאה הזאת, אנשים שהסתכלו לי בעיניים כשהערתי להם על המסכה ואמרו, יולי, עזוב אותי, אל תהיה כמו כל הנודניקים, אין שום קורונה. מה שמעניין לציין, אדוני היושב ראש, שברגע שהתגלה מקרה של חבר הכנסת ש... בבקשה? אני יודע, אבל אני דווקא לא רציתי להזכיר את השם, אבל אם אתם אומרים אני אזכיר את השם, סמי אבו שחאדה. אמרתי של חבר כנסת שהתגלה כמה שנקרא מאומת בקורונה, אותם חברי כנסת, מה שמעניין, רצו ריצת אמוק לכל מיני בדיקות, עקפו את התור, התקשרו למנכ״ל מד"א, הפעילו כל קשר אישי. לא הבנתי למה, הרי אין שום קורונה. אבל באמת, תאמינו לי, עד סוף היום, עד סוף היום, כולם כבר היו עם בדיקות. איך אני לא יודע? משרד הבריאות באמת לא יודע לעבוד בכזה קצב, כולם כבר נבדקו. אז אני לא כל כך הבנתי אם יש קורונה או אין קורונה, אבל מה שכן הבנתי, שגם אחרי הסיפור הזה, לחלק גדול מן האנשים לא אכפת מכללי זהירות בסיסיים,
וכשאחר כך אומרים לנו, חבר הכנסת בנט, אסור לסגור, אני יודע שאסור לסגור, אבל איך אני לא אסגור אם אנשים לא עושים דברים אלמנטריים? בינתיים מחזיקים מעמד, אבל מאוד מאוד צמאים לשיתוף פעולה של הציבור, ועוד יותר לדוגמה אישית של נבחרי הציבור בתחום הזה. כן, דוגמה אישית. אגב, זה נראה כאילו שר הבריאות עוד לא התרגל לתפקיד, הוא רגיל לנזוף בתור יושב ראש הכנסת. נכון, האמת שלוקח זמן לרגל לנקודה הזאת. נקודה מעניינת היא שכשמסתכלים על הצווים עצמם ועל התקנות עצמן שנוגעות לקורונה, בכולם כתוב למטה, התקנות אלה לא חלות על חברי כנסת ובמשכן הכנסת. על כולם. האיסור התכנסות, האיסור, חובת המסכות, השתי מטר. אין חובת מסכות בכנסת? התקנות האלה לא חלות. עכשיו, משמר הכנסת החליט, והוא סוברני לא בעצמו, אלא באמצעות הוראה של יושב ראש הכנסת, שזה יחול גם בכנסת. כן. בכל מקרה, לחברי הכנסת, לפי החוק, אי אפשר לחייב אותם, כל עוד זה לא ניתן בצו, וכרגע הם פטורים מהחוק הזה. כמובן שאלת החובה החוקית שלהם היא נפרדת לחלוטין משאלת הדוגמה האישית, והאחריות האישית שלהם כלפי עצמם, כלפי הבוחרים שלהם, ובנקודה הזאת יולי אדלשטיין צודק. אבל ברמת הקוריוז, כאשר מסתכלים על התקנות האלה, והן תקנות מסובכות, מסובכות מדי, אז לא בוטלו היום גם התקנות האלה, נכון? פג להם התוקף. עדיין לא חידשו אותם כרגע, אף אחד לא חייב, נכון להיום, ברגע שאני אומר את הדברים האלה, אף אחד לא חייב ללכת עם מסכה. תקשיבו, אני רוצה להראות לכם עוד סרטון קצר. קצר, 10 שניות. בואו נראה את הסרטון עם גבי אשכנזי, שר... ברשימת הליכוד לכנסת התשיעית, וכיהן כחבר כנסת במשך 3 כנסות ברצף עד שנת 1980. יגאל כהן אורגד במקום ה-24 ברשימת הליכוד לכנסת התשיעית, וכיהן כחבר כנסת במשך 3 כנסות ברצף עד שנת 1980. הסרטון של ביבי עם יאיר נתניהו, מסתכל על הנשיא ריבלין שעשה את הסעודה. כן. מסתכל על כל חבר כנסת שבאמת, עכשיו זה אומר פה שהם לא מחויבים בכלל ללכת על פי החוק. החקים, פעם אחת שבדקתי, הם לא מעל החוק, הם אמורים לחוקק אותו ולהוות לנו דוגמה ראשונה במעלה. ועד אנחנו מגיעים, מסתכלים פה פתאום, הולכים לי מסכות, שר הבריאות צריך לגעור בהם, והוא לא יודע אם יש קורונה, אין קורונה. בסופו של דבר, הכנסת אמורה להיות מי שמובילה את המאבק. מעבר לחוקים, זיו, אני מסכימה עם יונתן בעניין. לא, אני גם מסכים עם יונתן, רק מציין, שוב. לא, אל תסכים. אמרנו קוריוזים? אתה רוצה להתווכח? לא, טוב, חבר'ה, אנחנו עוברים למליאת הכנסת, יש שם נאומים בני דקה עכשיו, אנחנו נעבור לראות מה קורה שם. לבדוק את היהדות שלהם, כשהם הוכיחו את היהדות שלהם מעל ומעבר. אני מציע, אדוני היושב ראש, שכולנו נגנה בתוקף את המעשה הזה, ובן אדם שעלה לפי חוק השבות, הוכיח את היהדות שלו לפני 30 שנה, שלא ייווצר מצב שאחרי 30 שנה הוא מגיע לבירור. זה דבר שלא צריך להיות במדינת ישראל, שהיא מכירה ביהודים ועולים חדשים. אני מאוד מבקש שמי שלא ראה את התחקיר הזה, יראה את התחקיר ויתן את דעתו בעניין. תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן איננה, חברת הכנסת קטי שטרית אפילו נמצאת פה. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, גם היא איננה כאן. חבר הכנסת אלכס. כן, אתה רוצה להתייחס לזה, יונתן? כן, מה שיבגני סובה אמר, זה בעצם תחקיר שפורסם, שמשרד הפנים מעביר, בעצם שולף נתונים מהרבנות הראשית, ומבטל את היהדות ועושה לאום בבדיקה של מי שהתגייר בעבר או שהוכר כיהודי, ועכשיו הילדים שלו פתאום לא יהודים, כמובן עולי ברית המועצות. תחקיר מאוד חשוב שנעשה גם בארגון איתים, ואני חושב שמשהו, זה פשוט נורא והיום מה שקורה שם. הסיפור הזה שבן אדם הוא יהודי, הפך להיות יהודי, או הוכר בארץ כיהודי, ופתאום אחרי 20 שנה אומרים לו, אדוני, אתה לא יהודי. עוד מה, אני חושב שאולי יומת יגיעו אליי. אולי יומת יגיעו אליי. אולי יומת יגיעו אליי ויגידו לי, דוב, אתה לא יהודי. אז אני אומר ככה. רק שלא יעשו לי כאן בדיקה, כמו עשו בדיקה בכניסה לאולפן, עשו בדיקה. אולי אני יהודי או לא. רצית שנפסיק להסכים, זאת הנקודה שבה אנחנו מפסיקים להסכים. אתם יודעים מה הייתי... רק התחלנו, חכה, עוד ימינה היום, עניינים. הייתי הדובר של הרבנות הראשית שנתיים, את המקרים האלה אני מכיר היטב. בסופו של דבר, למדינת ישראל כמדינה יהודית, יש חובה להבטיח מניעת התבוללות, וכדי לעשות את הדבר הזה, צריך לוודא שיהודים נישאים אך ורק ליהודים, ולא, לא מספיק לשמוע שלמה ארצי, ולא מספיק לשרת בצבא, ולא מספיק לדבר עברית ללא מבטא. אבל זה אחרי שמוכרו יהודים, האם אפשר פתאום לפתוח וברטרואקטיביות, לבוא ולהגיד,
רטרואקטיביות, התשובה היא שבישראל... אז אני אסביר, בישראל יש... טוב, חברים, תסכם. רגע, זה נושא... לריב קצת. לא, זה נושא... זה נושא גם חשוב. זה נושא חשוב. יש בישראל שתי מערכות חוקים שעוסקות בשאלה מי הוא יהודי. שאלת האזרחות נדונה בחוק השבות, ושאלת הדין האישי, הנישואין, הגירושים, נדונה בחוק שנקרא פקודת העדות הדתיות. אלה שני חוקים שונים ושתי מערכות שונות, ויכול בהחלט להיות אדם שיוכר במשרד הפנים כיהודי, ולא יוכר על ידי הרבנות הראשית ובתי הדין הרבניים, וזה המקרה שבו אנחנו עוסקים. לא קרה שום דבר לגמרי. חדש. המקרה פה שמשרד הפנים לוקח מהרבנות הראשית ואומר, הרבנות הראשית פתאום מחליטה לו בדיקות הדעת עצמה, ולהגיד, הילד הזה, שמי שהוקרה כבר כיהודיה, הרבנות הראשית לא עושה בדיקות על דעת עצמה. טוב, חברים. רק כאשר מי שבא להינשא, אז יש בדיקות. אנחנו ממשיכים בענייני קורונה, דברים שאומר חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו, בואו נראה את הדברים. אז מה אתם עושים את הדבר הזה? מה זה הסעיף הזה, 8א, סעיף קטן 3, להיכנס לבתים בלי צו? מה קרה? מישהו פה חושש שיצאו הפגנות של אנשים? מה, אתם הולכים לשלוח את המשטרה עכשיו? בזכות הפרקטיות הזאת, שיהיה לנו חוק כזה שנצטרך אותו, זה לא יעזור לאף אחד. מה אתם תעשו? מה אנחנו מכשירים פה? ששוטרים ייכנסו למפגינים הביתה בלי צו? שיגידו להם, כנראה יש לכם קורונה, באנו לבדוק אם יש לכם נזלת? מה, נטרפנו? איזה פרקטיקה פה? למה צריך לחוקק את זה? ומטושיהם בידיהם. את השם בידיהם, אתה עושה צחוק, ואני אומר לך, לעדה שלך, אדוני, ייכנסו אליכם הביתה. אלי, אני מזהיר אותך. ממשלה תתחלף, עוד ייכנסו אליכם הביתה בלי צווים. אתם לא, אתם פשוט עכשיו נהנים מתחושת הכוח שלכם ומתחושת העוצמה שלכם. זה לא יישאר להרבה זמן. מה אתם עושים? אתם משנים פה את הכללים לטירוף. אתה יודע כמה טלפונים אני מקבל מאתמול בלילה על הדבר הזה? טוב, זה הדברים בוועדת חוקה, חוק ומשפט. צריך, שמעתם? העדה שלכם וזה. אני רוצה להגיד לך משהו. טיפה גזעני. לפני שאני מזנק. תשמע, יכול להיות שיש אמת בדברים שהוא אומר, אבל קצת קשה לי עם האמינות בכל הטקסט הזה. שאלי אבידר עכשיו גם דואג לחרדים, צריך להגיד ישראל ביתנו, ניהלה פה את הקמפיין הכי גדול נגד חרדים ביחד עם יש עתיד של יאיר לפיד. אין גרם אחד של אמת בדברים שהוא אומר. במדינת ישראל שוטרים, בלי קשר לקורונה, מוסמכים להיכנס לבתים פרטיים ללא צו, כדי למנוע עבירה, כדי לתפוס חשוד שביצע עבירה, זה לא מקרה מכבר. זה החוק במדינת ישראל, זה החוק כן. בכל מקום נורמלי, זה אמצעי חריג, אבל השוטרים, הכלי הזה נמצא בידיים שלהם כל הזמן. הקורונה מספיק חריגה בשביל להגיד שהשוטר יוכל להיכנס מה? אתה מסתובב בלי מסכה בתוך הבית? התשובה היא כזאת. החוק הזה, הצעת החוק שאנחנו מדברים עליה כרגע, עלתה על משהו מאוד מאוד מטריד שקרה בתקופת הגל הראשון והסגרים. היה אסור לאנשים להתכנס במקומות ציבוריים, אנשים רבים התכנסו בבתיהם הפרטיים. וככה, זה המחב הפרטי שלך גם מותר לעשות. לא, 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 זה בדיוק כן. השאלה אם מותר ואסור נקבעת בחוק בסופו של דבר. רגע, אז אם אתה רוצה לתת את הכוח לשוטרים... אם עכשיו אני רוצה לעשות מסיבה, אין לי אמור, אנחנו מדברים הרבה... שלושה אנשים, ארבעה אנשים שיושבים... אגב, שוטר... אין לי סיבה, אני אומר שוב, אם... שוטר צריך להגיד שיש לו יסוד סביר להניח, יסל לביצוע עבירה, זה מגוחך, כי תמיד אפשר להגיד... מה עבירה פה, אבל... לא תמיד אפשר להגיד, לא, עבירה התכנסות, עבירה התכנסות במקום פרטי. מותר להתכנס עד 50 איש, לדעתי, בתוך... נכון להיום, אבל כאשר המגפה הייתה בשיאה, וכאשר האמצעים שננקטו היו בשיאם, אבל עכשיו זה עדיין לא מציאות, אבל אנחנו אחרי התקופה הזאת. אז ההגבלות היו הרבה יותר משמעות. לא, אבל שוב, צריך להבין, אנחנו לא מדברים עכשיו, צריך לקרוא את החוק ולהבין את הדינמיקה שיש בו. החוק הזה, נלך צעד אחד אחורה. ההגבלות שהיו לנו נבעו מפקודת הממשלה שמסמיכה את הממשלה לחוקק בשעת חירום ולעקוף את הכנסת לתקופה של עד 3 חודשים. כן. והכנסת חוקקה וקבעה שאסור היה לצורך העניין בתקופת פסח, בתקופת ליל הסדר, להתכנס אפילו מעל רמה של 3-4 אנשים. בכל זאת אנשים עשו את זה בבתיהם הפרטיים. החוק הזה אומר דבר פשוט. אומר קודם כל, הממשלה תכריז על מצב חירום, אוקיי, והממשלה תקבע שאסור להתכנס מעל רמה מסוימת, אם בזמן הזה אנשים יעשו כינוסים אצלם בבית... טוב, אתה רוצה את העדכון? כדי... כי שר המשפטים, כן. שר המשפטים ניסנקורן מתכוון בתיאום עם יושב ראש ועדת החוקה, אשר הנחה להסיר את הסעיף. שר הבט"פ אמיר אוחנה כתב על זה לפני שעתיים אגב. בערך, כבר ביוני 2020, הודעתי בתחילת יוני, הודעתי שאף שוטר לא ייכנס לבית ללא צו שיפוטי, או הסכמה כדי לאכוף את הוראת הקורונה, זה לא מידתי, זה לא סביר וזה לא יהיה. פופוליזם, פופוליזם ריק, נבוא וחסר. זיו, כן? נותן את הכוח לשוטרים? שוב, מה זה נותן את הכוח לשוטרים? שוטר שעושה את המעשה הזה ונכנס מבלי שיש לו יסוד סביר להניח. נו, באמת. כאשר אחר כך... אתה חושב שיהיה למישהו אומץ להגיד, אתה נכנס אליי בלי... א', בוודאי, זה לא הדינמיקה, זה לא הנקודה. אנחנו דנים כל הזמן בזכויות נעצרים. תראו, כאשר שוטר היום, במסגרת חוק סדר הדין הפלילי,
ופקודת המשטרה, נכנס ללא צו לבית כדי למנוע עבירה או כדי לתפוס חשוד בעבירה, הוא אחר כך ממלא דוח, ואם מתברר שהדוח הוא כוזב ושלא היו נסיבות סבירות להיכנס למרחב הפרטי של אדם ללא צו, אז יש לזה השלכות. יש לזה השלכות, ואותו דבר יהיה גם עם הקורונה. שנינו מכירים את מערכת אכיפת החוק שלא תמהר להעמיד שוטרים לדין על כך שהם הפרו את ההנחיות. המשמעות... עכשיו, מצד שני, אני לא ראיתי כאן גל תחלואה גדול, גם בשיא הקורונה, לא ראיתי גל תחלואה גדול שנבע מתוך התכנסו בבתים פרטיים. החוק הזה שבו מאפשר לשוטרים להיכנס ולהתפרץ לבתים ולתת להם הרבה כוח בידיים, בלי שבאמת נצרח לכך, אני רואה בזה קצת משהו פסול, וברוך השם, חברים, אנחנו שמחים. קצת נושא אחר, עדכון קטן מהיום. שמעתם את עוזרת הבית במעון ראש הממשלה בימים האחרונים, אנחנו שומעים הקלטות שלה, המון דיווחים בתקשורת. בכל אופן, שרה נתניהו היום תובעת את סילבי גניסה. היא אומרת ככה, הפרה התחייבות מפורשת לשמירה על פרטיות, הוציאה לשון הרע, אימצה וחיכתה טיעונים מכפישים ושקריים על שרה נתניהו. כן, התביעה הזו על פניו... אתה שמעת את ההקלטות? שמעתי את ההקלטות. יש לה בסיס חזק. אני רוצה להזכיר פרט שולי ולא מוכר, שקיים בחוק איסור לשון הרע, שנקרא כן. עניין ציבורי. כן. כדי שאדם יוכל לבוא ולהגיד, מותר היה לי לפרסם את זה כי זה היה אמת, לא מספיק שהוא יוכיח שזה אמת. הוא צריך להוכיח לפי החוק שיש עניין ציבורי, במובן של אינטרס ציבורי, לא מעניין, מרתק. אתה רוצה להגיד לי שגרביים של ער נתניהו במקרר לא מעניין את הציבור? כן. אתה רוצה להגיד לי? תראי, בואי, מי בינינו לא שומר גרביים במקרר? לא מדובר פה בימי הקיץ החמים. אני מבין שכל התחום שמדבר אצל משפחת נתניהו לא חזק כל כך, אתה יודע, גם עם העוגה, גם עם הגרביים. תשמע, אני שמעתי את הקלטות בימים האחרונים, מה שפורסם, עם הקללות, עם הטינופים, איזה רמה. אתה אומר, עיתונאי מפרסם את הדבר הזה? אני אגיד לך ככה, אני לא חושב שיש עובדים שכירים שלא מדברים ככה לבוס שלהם לפעמים. זה מה שאני חושב. בסדר, אני לא מתערבת בשיחות אישיות של בני אדם. אף אחד מאיתנו פה לא איזה, יש לו צרפתית מדוברת בו, זה. אבל, אתה יודע, הדברים הללו, בסופו של דבר, יש איזשהו אינטרס, בוא נגיד, באנדרסטייטמנט, נגד משפחת נתניהו כשמפרסמים את זה. חד וחלק, חד וחלק. וכשאתה מפרסם דבר כזה, והציבור רואה דבר כזה, להפך, הוא דווקא מביע יותר חיבה לדעתי למשפחת נתניהו. לאף אחד לא אכפת שאת פוגעת בתביעת הדיבה של שרה נתניהו, זאת אומרת, זה לא פוגע במוניטין שלה. אבל חשוב להגיד שבסופו של דבר, יש כאן על פניו עובדת, לפי איך שזה נשמע, אני לא בקיא בכל הפרטים, שהקליטה בכוונה כדי להוציא, תוך הפרת התחייבות לפרטיות שלה, היא חתומה בהסכם שלה, וכאשר המטרה שלה מראש היא לפגוע בשם הטוב של משפחת נתניהו, יש כאן קייס על פניו נגד הגברת סילבי, ויש כאן קייס נגד חדשות 13. אנחנו צריכים להוציא את המידע הזה באופן רשמי, אבל אני אומרת לך שהיו ראשי ממשלה שהחתימו את העובדות שלהם על 30 שנה לא להוציא מידע מבית ראש הממשלה. וגם יש לי את השמות, אבל אני רוצה שזה המידע הזה יהיה רשמי, אולי שווה להוציא. אבל יערה, זה גם הגיוני בהחלט, כי בוא, זה לא שהיא הולכת לנקות איזה בית, לא יודע מה, בשוהם, בסדר? דובר בבית ראש הממשלה, יש שם הרבה דברים, והרבה גורמים אינטרסנטיים שכן רוצים לבחוש בקלחת ולדעת מה קורה, וזה לפעמים החוליה החדשה שם בפנים. אני רוצה להגיד לכם, עכשיו, בוודאי, אף אחד לא מעניין אותו, הגרביים של יאיר נתניהו גם, עם כל הכבוד. טוב, אני רוצה להזמין את הצופים שלנו לסקר היומי, לאור התפרצות המחודשת של הקורונה. האם צריך להחזיר את ההגבלות? אתם יכולים להיכנס עכשיו לאתר ערוץ 20, או באפליקציה שלנו ולהצביע. הנה, כבר התחלנו בסקר, אנחנו רואים חלק מהתוצאות, אבל זה עדיין נמשך, אז מוזמנים להיכנס. גם אנחנו יכולים להצביע. אתה יכול להפסקת פרסומות, בשמחה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. חזרנו, ועדת הקורונה התכנסה הבוקר כדי לדון בהיערכות רשויות המדינה למניעת פגיעה במשק בגל הקורונה השני. פרופסור סידל סדצקי, ראש שירותי בריאות הציבור, אמרה בין השאר, המחלה חוזרת, וצריך לחזור ללמידה בקפסולות. שלום לרן רזניק, פרשן בכיר לענייני בריאות ישראל היום. אהלן, יערה, צהריים טובים. ספר לנו מה המצב, אנחנו מאוד מדאיג מה שאומרת פרופסור סדצקי. נכון, קודם כל נתחיל מסדצקי בוועדת הקורונה אמרה שיש בהמשך גם למה שכבר אמר יולי אדלשטיין שר הבריאות 200 חולי קורונה חדשים ביום או נדבקים בקורונה חדשים ביום והם מפוזרים בהרבה מאוד יישובים בישראל. אמנם אפשר לראות ריכוזים ספציפיים בחלק משכונות דרום תל אביב ויפו בחלק מהפזורה הבדואית בנגב, אבל עדיין הנתונים הם עשרות יישובים מצפון והדרום במדינת ישראל, והיא אמרה שהיא מאוד מודאגת, פרופסור סדצקי,
מהמצב הזה. היא עוד לא אמרה, הגדירה את זה גל שני, אבל אפשר להבין ממנה שאנחנו על הסף של גל שני. והיא גם אמרה, וחשוב לי להגיד, בכלל לא בפעם הראשונה, שמשרד הבריאות מאוד מוזמד מתתינוך, מבתי הספר, והיא בעצם אומרת, שבתי הספר נפתחו בדרך כזו, או פועלים... רגע, אתה יודע מה, אני עוצרת אותך, כי יש לנו... בניגוד למה שמשרד הבריאות... יש לנו את הדברים שלה פשוט, רן, יש לנו את הדברים שלה, אז עדיף שנראה אותם. קדימה. באמת רואים קורלציה מאוד מאוד טובה, לצערי הרב, בין פתיחת המשק לבין תחילתו של מה שאנחנו רואים עכשיו. אני לא חושבת שחשובה כל כך הטרמינולוגיה, אם זה... גל או אם זה לא גל, ימים יגידו לכמה חולים אנחנו נעלה, אבל אין ספק שאנחנו עולים בקצב ההכפלה שלנו, שאנחנו נמצאים על כ-200 חולים ליום עכשיו. לצערי הרב, אנחנו נמצאים על 57 יישובים היום שיש בהם תחלואה. התחלואה היא ספורדית, היא מפושטת. חלק גדול ממנה הוא בקרב תלמידים. טוב, אנחנו צריך להגיד okay. לצופים, ראינו את זה בשידור זום, כי ככה מתנהלת הוועדה בגלל הקורונה. נכון. רן, אני מנסה ככה להבין, כי אני רואה את הדברים האלה, אני שומעת את הדברים okay. האלה, ומצד שני, התחושה בחוץ שהכל טוב. כמעט אין עטיית מסכות. כן, השאלה אם זה, אבל זכר, השאלה אם זה התחושה בחוץ או האשליה בחוץ. כן. את צודקת שבחלק גדול מהרחובות, בחלק גדול מהמרכזים המסחריים, אפשר לראות מה שעכשיו ציינת, העובדה שרבים לא עוטים מסכות, ובעצם לא מיישמים את הוראות משרד הבריאות, ואני חושב שזו טעות גדולה של כולנו, אני מדבר כרגע בלשון רבים, אנחנו הישראלים, ואני מקווה שהנתונים לא יחזרו להיות חריפים יותר, ואת יודעת, דיברנו על זה כאן אצלך, ובכלל בערוץ, הרבה מאוד בשלושה חודשים האחרונים, הנתונים יהפכו להיות חלילה מדהיגים ממש וקשים ממש, וכאלה שיכולים להחזיר את המדינה בהוראות חוק אחורה מאוד בהגבלות, אם יעלו הנתונים של חולים קשים ומונשמים, ואנחנו לא שם עוד. אנחנו בנתוני הדבקה עולים, ולא בנתוני חולים קשים עולים, ולכן אולי גם התחושה של אולי שעננות או תחושת סוף הקורונה אצל כולנו, ומש... אפילו קצת בתקשורת. כן. אבל זאת התחושה. אם חלילה עוד שבוע, שבועיים, יהיו נתונים על עלייה מדהיגה, קשה, מתמשכת, בחולים מונשמים וקשים, הכל ישתנה. גם כן. התקשורתי וגם האווירה. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם, מאוד. אבל תראה, ראש הממשלה נתניהו מדבר על פתיחת השמיים בתחילת אוגוסט, ולפחות התחלה, כן? בוא, זה יהיה בהדרגה. ושר האוצר לאחר מכן מדבר על החזרה של כל עולם התרבות. מה אני אגיד לך? קצת מתנגש. נכון, זה באמת מתנגש, זה כל הזמן מתנגש. זה מתנגש כי כולם... אוקיי, זה מתנגש כי יש לחץ ציבורי ותקשורתי מוצדק, מובן, לפתוח את המשק, לפתוח את התרבות, כי המשק נהנק, התרבות נהנקת, התעסוקה, הציבור, כולנו. ומהצד השני, משרד הבריאות דוחף, כמו מההתחלה, ובצדק רב מבחינתו, שלא לפתוח או להעט את הפתיחה. כרגע אנחנו עם שר בריאות כבר אי אפשר לקרוא לו אולי חדש, אבל עדיין בתחילת הדרך שלו כשר בריאות, שהוא חושב שצריך לפתוח, הוא חושב שצריך להמשיך לפתוח, ואלה הנתונים שממשיכים איתנו. גם לגבי הטיסות אני עוד סקפטי אם אכן זה יקרה. כן. ובכל מקרה שימי לב שזה מתעכב עוד הרבה מעבר למה שחשבו, כבר חשבו שזה יקרה, כולל המדינות שלא יעשו בידוד לישראלים וכולי. זה לא קורה עוד. גם בגלל העלייה, ישראל הפכה להיות מדינה שאי אפשר כבר להכריז עליה שהקורונה בו רק הולכת ומצטמצמת, ולכן המצב הוא בעצם רק הולך ומסתבר. כן. טוב, רן רזניק, פרשן בכיר בענייני בריאות בישראל. שר לי שאני לא אשתרות בעניין הזה. כן. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. תשמע, הכי חשוב באמת כל אחד שישמור על עצמו, לשמור על המבוגרים. כן. אמרנו את זה כל כך הרבה. נכון. להמשיך נכון. עם שיפת הידיים. כמו שאמר ראש הממשלה, מאמי, נכון? מסכה, נכון. מרחק.
להמשיך עם כל העניינים הללו, הכי חשוב, ונקווה, נקווה, נעשה את המיטב. תודה, רן רזניק, תודה. תודה. כל הסיפור הזה של הקורונה, בסוף בסוף, ושל הגל השני, מעלה שתי שאלות, ושאלתי את השאלה הזו גם בשידור שלנו בגלי ישראל, ועדיין אין תשובות בספירה הפומבית לדבר הזה. א', האם הם בודקים עכשיו, האם כשאנחנו מדברים על העלייה בגל הנוכחי, מדובר באמת על אותם דברים. אנחנו יודעים שבגל הראשון בדקו אך ורק חולים עם תסמינים, ועכשיו בודקים גם חולים שאין להם תסמינים. אם זה המצב, אין מה להשוות בין הגל הזה לגל הנוכחי, לא מדובר באותם נתונים. למרות שסיגל אמרה, פרופסור סדצקי אמרה, שעושים יותר בדיקות, וגם בגלל זה יש יותר מאומתים. כן, כן. באחוזים. נכון, חד וחלק. באחוזים אבל. לא, אחוזי המאומתים... יש יותר מאומתים באחוזים. לא, מבין הנבדקים, אחוזי המאומתים הם הרבה יותר נמוכים מהגל הקודם. אנחנו מדברים על... דיברו בסוף מרץ, תחילת אפריל, על 1,000 בדיקות כיעד. היום אנחנו מדברים על פי 7-8 מהדבר הזה. רגע, והשאלה השנייה, שהיא עדיין נתון, שוב, משרד הבריאות והממשלה לא נתנו תשובה טובה, מה קורה עם מספר המחלימים, אנחנו ראינו ממש ערב תחילת הדיווחים על גל שני, צניחה במספר המחלימים המדווחים. ובגלל זה המספר לא ירד מתחת ל-900, ל-1,200, נכון? זה היה המספר הכי, נכון, הכי נמוך של החולים הפעילים. האם הפסיקו את הבדיקות של המחלימים? האם אותם אנשים עדיין תקועים במלונות קורונה ובבתיהם בגלל שמשרד הבריאות הפסיק לבדוק מחלימים או שפשוט לא מדווחים לנו על הדברים? אלה שאלות שצריך... תקשיבו, יהודה איתנו, יהודה שלזינגר איתנו על הקו. עוד רגע הוא יהיה איתנו שוב. אני חייב להגיד משהו בהמשך למה שזיו אומר. לא, לא, אבל אני רוצה לשאול אתכם, תגיד, אבל אני רוצה לשאול אתכם לכוון ככה. דיברנו על הקמת ועדות וכמה חשוב שהכנסת תתחיל לעבוד, וזה באמת ועדת הקורונה משפיעה פה בעניין הזה? באמת יש פה איזשהם בשורות? ועדת הקורונה לא נראה לי כזה גוף שהוא מאוד משמעותי ומאוד נותן. בסופו של דבר יש פה את משרד הבריאות שהם נותנים יותר את הבונטון, ראש הממשלה, שר הבריאות. ועדת הקורונה, לדעתי, זה איזשהו לקראת ועדת החקירה שתקום עם הקורונה. כבר אנחנו על זה. לא, אבל... המוסד של ביקורת פרלמנטרית על פעילות הממשלה בישראל אפקטיבית לא קיים, משום שכל חברי הכנסת שאינם שרים רואים את עצמם כשרים לעתיד. התובנה הזאת שיש פעולה פרלמנטרית שצריך לבצע כדי לבחון את הדברים לא קיימת. ראינו את דוח הקורונה המביך של אופר שלח, יושב ראש הוועדה, מיד אחרי השבעת הכנסת הנוכחית, נצמד כמו דבק לקשקוש הזה של מכונות ההנשמה, למרות שזה לא היה חשוב, ולמרות שרטרוספקטיבית הוכח שהביצועים של הממשלה בנושא הזה דווקא כן היו מוצלחים, לקח איזה נושא, הסיג את הכותרת יום יומיים, זה כל מה שיש שם. בסוף, בסוף עם כל מה שנאמר, אני רואה את השר בנט, כמו אני אומרת, שר הבריאות האלטרנטיבי, כל פעם דוחף, ועם הנתונים, ומה ירדים, תוכנית עכשיו גם. אז מה, אז איפה האמת? כאילו, איפה האמת? כי בסוף הצופה בבית, ואני בתוכם, יושבים מבולבלים, לא מבינים מה קורה פה, מצד אחד הנתונים עולים, מצד שני לא מקפידים על ההנחיות. אני חייב להגיד משהו על הסיפור הזה, כי... אמרתי, בנט? לא, נדלקתי, תדעי, אני יודע שאתה מעוז ליכוד פה, אבל בואו, נדלק גם להגיד, נפתלי. בואו, קודם כל, נשים את הדברים על השולחן. אין תורת לחימה מוסדרת מה קורה במקרה של מגיפה עולמית. לא, אנשים, במיוחד בהתחלה, כל הביקורות שהיו, אף אחד לא יודע, אתה מנסה ניסוי וטעייה, אתה מקווה שיצא הכי טוב. אגב, אני לא מבין למה דיברנו על הקלות סגר, כן סגר. אנחנו מתקרבים מאוד לקו הזה של מונשמים, היה נכון ראש הממשלה אז הציג, שצריך עד 200 חולים וקצב הכפלה והכל. מה עוד היה שם? היה שם קצב הכפלה מדי 10 ימים, ואנחנו מתקרבים לחולים, ל-300 חולים קשים, מקווים שאנחנו לא נגיע לסיפור הזה. ועדיין, אנחנו לא, כולם, אנחנו עדיין נמצאים בניסוי וטעייה, אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם הקורונה, בואו נקווה שלא נגיע לאזור החורף ויחד עם השפעת ויהיה כאן קטסטרופה. אני מקווה שזה לא מה שיקרה. אנחנו יכולים להיות מאוד קרוב, תראה, וגם בסוף צריך להגיד, אני לא יודעת כמה זמן הממשלה הזאת תחזיק, כן? אומרים את זה בשקט. ראיתי שקראת לבחירות. אומרים את זה בשקט, אולי אסור לדבר על זה. לבד, גם אלי כהן אמר הבוקר בגלי ישראל, בלי להתבלבל, אם כחול לבן יתרפדו ולא יסכימו לתוכנית טראמפ, אז יהיו בחירות, זה כבר על השולחן, הבחירות הרביעיות, זה כבר מדובר. תראו, אני קראתי לבחירות ברגע שראיתי את התוצאות בבוקר השלישי למרץ. בחירות רביעיות אבל? בחירות רביעיות. הכנסת הזאת היא לא כנסת שאפשר למשול בה, היא לא כנסת שאפשר להגיע איתה להישגים, היא כנסת שמבטיחה את המשך שלטון הפקידים, שכל מה שהם רוצים תאבי הכוח האלה זה להמשיך לקבוע לנו את העניינים. מה לעשות? תשמע, עסקתי בזה בפתיח. רגע, חברים, עסקתי בזה בפתיח. יש לנו את ניסנקורן שמגן שם על הפקידות, למרות כל מה שחורים עם מנדלבליט. ואני שומעת עכשיו גם בעקבות הוועדה אתמול על שוסטר, הלובי של החקלאים, כי הוא מגן עליהם במקום להגן על האזרחים ולהוריד את המכסות ואת המחירים.
בסופו של דבר, אמרתי את הדברים בפתיח, אנחנו רוצים משילות, אבל אין פה משילות. לא, אני הייתי מסיר את הכובע בפני ניסנקורן ושוסטר וכל שאר הדברים האלה, אם הם היו זוכים בבחירות ומקבלים מנדט לגיטימי מהעם למשול. מפלגה של 8 מנדטים לא יכולה להוביל את המדיניות הרדיקלית שלה בלי לגיטימציה. זה הביטוי של חוסר המשילות. ומה שקורה כרגע זה שהסכמנו לממשלת האחדות הזאת בגלל הקורונה, והם מנצלים את הקורונה כדי לגנוב סוסים, כדי לקבוע עובדות בשטח. אתם מנצלים אותנו, אנחנו קיבלנו, היינו מאוד קרובים, ובלעד... מה זה היינו מאוד קרובים? אני אזכיר לך שיש עתיד בחוץ. ברור שיש עתיד בחוץ. כרגע בלי אף אחד, בחירות רביעיות, נגיע לבחירות רביעיות, ומה יקרה? תראה. עוד פעם יהיה גוש רק לא ביבי וגוש רק ביבי. אז אני חוזר שוב, אומר על דברים שאומר דברים שכל פעם נושא את האוזניים. אל תשכח פה שגנץ בנפילה... שגם את האינטגריטי של ועדת הבחירות המרכזית צריך לבדוק. יש בעיה עם הדרך שבה טופלו המעטפות הכפולות בשלוש מערכות הבחירות האחרונות. הדבר הזה צריך לבדוק לפני שניגשים. חברים, יש איש אחד, קוראים לו ראש הממשלה נתניהו. תשימו לב, תעקבו האם נתניהו רוצה בחירות או לא רוצה בחירות. אני חושבת ששם... אולי תעלי אותו לשידור, אולי נשאל אותו. הבוקר אומר בשידור שבחירות על השולחן, אם... ברור שלא שולחן, כי גנץ... לא, אבל לא זרק את זה לאוויר, הוא נותן חייבות. גנץ לא אומר מה דעתו על התוכנית. אגב, הוא יודע למה. האמריקאים מחכים לתשובה מגנץ. רוצים את ההסכמה של שניהם. הם מתקררים בינתיים אמריקאים, הם כבר לא רוצים. ובוא נגיד, לטראמפ יש עוד כמה דברים לטפל בהם עכשיו, עם כל מה שקורה בארצות הברית. ומה שעכשיו גנץ עושה, פשוט גנץ ואשכנזי, פשוט מובילים הדרך המהירה לבחירות. אין לי מה להגיד, האנשים האלה לא מתייחסים לריבונות, זה דבר הכי... האירוע הכי גדול שהיה פה על הפרק. מאז מלחמת ששת הימים. זה פשוט לא להאמין, זה ראש ממשלה חליפי, אני לא מצליחה להבין את זה. וגם המטרה, בוא נגיד, כרגע הליכוד עומד על 40 מנדטים, יש בקלות לגוש הימין קואליציה, אני לא מבין אותם. גנץ יהיה במצוקה קשה אם יהיו בחירות. ברור. זה החלופה הכי גרועה. טוב, בוא נראה את תוצאות הסקר, 66% בעד להחזיר את ההגבלות 62. זה יורד, זה פשוט ככה, אנחנו מקבלים את העדכון וזה משתנה בלייב, כי דובוב עכשיו הצביע. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. בוועדת חוץ וביטחון התבטל היום דיון מאוד חשוב על פעילות הממשלה במניעת השתלטות הרשות הפלסטינית על שטחי C. יכין זיק מתנועת רגבים איתנו, שלום. שלום, שלום. מה? התבטל הדיון? תכף אנחנו ניכנס לסוגיה, למה התבטל? ימינה והליכוד יש מלחמת גרסאות, כל אחד מאשים את השני, אבל הדיון הוא קריטי. נכון. ויושב ראש הוועדה, צבי האוזר, אמר שהדברים יידחו, אבל הוא גם, הוא אמר, זה דיון חשוב שחבל שנדחה. אני לא רוצה להתחיל לעניין על הפוליטיקה, אנחנו נתווכח פה על הפוליטיקה, אבל בוא נדבר על המהות. המהות היא כזאת, בסופו של דבר, הפלסטינים בעשור האחרון פועלים באופן מסודר להשתלט על שטחי C. שטחי C, נזכיר, זה השטחים שהם בשליטה ישראלית מלאה, גם אזרחית, גם ביטחונית. לפני עשור, ראש הממשלה הפלסטיני, סלאם פייד, מפרסם תוכנית שנקראת תוכנית פייד, וחלק ניכר מהתוכנית הזאת אומרת, אנחנו כדי להקים מדינה פלסטינית צריכים להשתלט על שטחי C. כן. ומאז הרשות הפלסטינית דוחפת את התושבים שלה להקים מבנים בלתי חוקיים דווקא בשטח C. ממחקר שפרסמנו לאחרונה עולה שבעשור האחרון הוכפל מספר המבנים הלא חוקיים בשטח C, מ-30,000 ל-60,000 מבנים חדשים. אזורים בארץ אנחנו מדברים בעיקר? לא, לא, ביהודה ושומרון. יהודה ושומרון, שטחי C. בכל יהודה ושומרון, אחד הדברים שפרסמנו גם זה שבאמת זה הרבה פעמים במקומות אסטרטגיים. זאת אומרת, זה בתפרים שבין שטחי, כשעשו את הסכם אוסלו, בנו את שטחי B עם חלוקה ביניהם כדי שיהיה גם אפשרות להשתלט על זה, גם שיהיה מעברים לישראלים, והם בונים דווקא לתפרים האלה כדי באמת ליצור רצף טריטוריאלי. מה שקרה... מה ציפיתם היום מהוועדה שיאמר בוועדה? אז בואו נזכור קצת מה קרה לפני כן. אנחנו לפני חצי שנה פחות או יותר פרסמנו איזשהו דוח על העניין הזה ופעלנו מול הגורמים הפוליטיים כדי שיציפו את הסוגיה לראש סדר היום. לשמחתנו, גם במערכת הביטחון ובצבא הבינו את המשמעות של הדבר והתחילו לפעול. היום אנחנו מדברים עם מח"טים בשטח, הם כבר יודעים לדבר על המערכה על שטחי C. וגם משרד הביטחון, שר הביטחון שהיה ראש הממשלה, ואחר כך שהיה גם השר בנט, פעלו להקים צוות שיפעל נגד ההשתלטות הזאת, נגד הבנייה הבלתי חוקית בשטח C. לצערנו, בתקופה האחרונה, הצוות הזה התמסמס, אנחנו לא כך יודעים איך הממשלה מתכוונת לטפל בסוגיה הזאת, שהפכה להיות יותר, אפילו עוד יותר קריטית ממה שהיא הייתה, בגלל תוכנית טראמפ שעומד על הפרק, שבה המעמד של שטחי C הוא לא ברור. זאת אומרת, חלק יוכל לריבונות, על חלק
זה אמור להיות שטחים שלא כך ברור מה יהיה איתם, והחשש שלנו שהפלסטינאים, את כל המאמצים שהם כבר השקיעו, יכפילו, ובעצם אנחנו נראה המון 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 בנייה בלתי חוקית בניסיונות השתלטות. ואתם גם הצפתם את העניין של אתרי מורשת. נכון, בעצם העמותה שעובדת קרוב אלינו, שומרים על הנצח, הציפה את העובדה שיש המון המון אתרי מורשת שאמורים בתוכנית טראמפ המעמד שלהם לא ברור, וגם בנושא הזה צריך לטפל. אבל היום הייתה אמורה בעצם לוודא שהממשלה אכן מבצעת מעקב אחרי הבנייה הבלתי חוקית בשטחי C, והיה חשוב להוסיף את זה עכשיו, לפני שדברים נסגרים בתוכנית טראמפ. לצערנו, בגלל עניינים פוליטיים, הדיון הזה נדחה. אנחנו מקווים מאוד שהוא באמת יתבצע בקרוב, כי כמו שאמרת בשם צביקה האוזר, זה דיון שחייב לקרות. וכן, אני חייב לשאול רק בהקשר הזה. הכתובת הרגילה של רגבים בשנים האחרונות הייתה שרי הביטחון, השלושה או ארבעה שכיהנו שם בשנים האחרונות, כל אחד מהם היה עם רמת תקשורת אחרת ורמת קשב אחרת לטענות של רגבים ביחס לאדמות היהודיות, הישראליות, ביהודה ושומרון. אנחנו כבר נמצאים חודש לתוך הממשלה המוזרה הזאת, חודש שבו יושב בני גנץ על כס שר הביטחון. אתם מנהלים איזשהו דיאלוג איתו? יש שם מישהו, כמו לצורך העניין שקובי אלירז היה בתקופת ליברמן, מפנה לכם אוזן קשבת? כרגע עוד לא. אנחנו עוד פעם, חודש זה זמן יחסית קצר במקרים האלה, בעיקר בגלל שאין לנו שום קשר ראשוני עם גנץ והאנשים שלו. ולכן גם היה חשוב לנו להציף את הדיון הזה, זה היה דרך בעצם לשים את זה על השולחן של שר הביטחון ולהגיד לו... תסביר לי את המשפט שאמרת עכשיו. שר הביטחון גנץ, למה אין שם קשר? לא, יכול להיות שיש. אנחנו עוד פעם, בזמן קצר כל כך, שהיו הרבה עיסוקים על השולחן, עוד לא הגענו לזה. לדעתי, עוד פעם, עוד לא נפגשנו אותו ואני לא יודע. אני בטוח שאם ישימו לו את הסוגיה על השולחן, הוא יידרש לזה בעיקר, כי גם מערכת הביטחון, זה לא עניין פוליטי, גם מערכת הביטחון מבינה את החשיבות של האירוע. יכין, למה אבל היה הרי שר הביטחון הקודם היה נפתלי בנט? למה לא העליתם את זה בפניו? העלינו את זה בפניו, והוא גם הקים צוות, תכנן להקים צוות, שיפעל בנושא הזה ויפקח על הפעולות של הצבא. בהתמודדות עם התופעה של בנייה בלתי חוקית בשטחי C. לצערנו, בזמן... למה הוא הפיל היום בעצם את הדיון בוועדה? זה אתה צריך לשאול אותו. כמו שאמרה יערה לעניינים הפוליטיים. אולי הוא יטען שזה לא בנט ואנשה. אם הוא בלי אחין, בנט הוא זה שהפיל את הדיון? חברים, בוא... אתה יודע, יש שם מאבקי בין הקואליציה והאופוזיציה. קואליציה טוענת שהאופוזיציה... וימינה ברשות נפתלי בנט. בוא, בסוף יש לך יושב ראש ועדה צביקה האוזר. מצד שני, הם אומרים שהם הגישו שבע... צביקה האוזר אמר, מצייר שחברים במפלגת ימינה העדיפו דיון קנטרני על הסתייגויות מיותרות יותר מדיון קריטי על בלימת המשך ההשתלטות הפלסטינית על שטחי C, המסכנת את האינטרס הלאומי של מדינת ישראל. צביקה האוזר אשם. אני אגיב למה שימינה אגיב. צביקה האוזר אשם, חד וחלק, עם כל הביקורת שיש לי על ימינה. לא, לא. בנושא הזה, סליחה, ככה עובד פרלמנטריזם, עם 745 הסתייגויות. לא נוח לך ללכת עם קולה בקיוסק. ככה עובדים בכנסת. הם העלו את ההסתייגויות. כן. שלמה קרי, חבר הכנסת קרי, הגיש את הבקשה... הצעה לדיון מהיר. נכון. ואז עלה העניין של חוק הנפץ. זה צריך להאריך שם איזו הוראת שעה, להעביר את זה בחוק, לא רלוונטי. ואז ימינה הגישו את כל ההסתייגויות, 745 או 750? 746. 746 הסתייגויות על חוק הנפץ, בשביל להכניס את הדיון על זה, כדי שלא יהיה... זה עניין של קרדיטים ואגו. לא, ככה עובד פרלמנטרי. אבל אושר לקרי לדון בעניין הזה, וימינה ניסו, אתה יודע, לעשות שרירים של אופוזיציה, בסדר גמור, אבל יש פה אינטרס. זה שצביקה האוזר מגיב בצורה הילדותית הזאת, בכל הכבוד, צביקה האוזר, א', הוא לא פרייר, בית הפעילות שהוא עשה בתחום רמת הגולן, בכל מה שקשור בשליטה בקרקעות, ויישום בפועל של הריבונות והמשילות הישראלית ברמת הגולן, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע איך עובד פרלמנט, ההחלטה שלו לבטל, בגלל הפיליבסטר הזה של הבית היהודי, החלטה ילדותית, שמבטל חוסר הבנה בעבודה פרלמנטרית, וזה מאוד מצער אותי. אני אגיד מה שימינה הגיבו, לא יאמן, ימינה דרשה לקיים דיון בוועדת חוץ וביטחון בעקבות ביטול הצו שעוצר בנקים פלסטינים מלשלם למחבלים. הקואליציה סירבה, הכניעת טרור של נתניהו גנץ רק התחילה. טוב, זה טוב. סמוטריץ' אומר, עונה לשלמה קרי. שלמה קרי, חבר הכנסת קרי אומר, ימינה פשוט צריכים להתבייש, גם משתפים פעולה עם יש עתיד כדי למנוע דיון חשוב ביותר שיזמתי על השתלטות הפלסטינית בשטחי C, וגם משגרים כשאומרים שזה בגלל הקואליציה וכולי. אנחנו נדבר עם שלמה קרי בהמשך השידור הזה. בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת סמוטריץ', כותב, תגיד שלמה, לא נראה לך מגוחך, אולי במקום ליזום דיונים ולעשות רעשים של כאילו, פשוט דבר עם ראש הממשלה, שהוא במקום במקרה גם יו"ר המפלגה שלך, תדאג שימנע את ההשתלטות של הערבים על שטחי C, ויורה לחוקק מחדש את הצו נגד העברת משכורות המחבלים.
אם אתה צריך את הטלפון בלשכה, שנדבר איתי באישי. אני רוצה להגיד, בוא נדבר שתי מי שהחליף את בצעי פרוצי בתפקיד. יחין זיק מגחך. בוא נגיד זה ככה. האמת שתנועת רגבים עושה עבודה באמת מדהימה. מלאכת קודש. וזה נופל. כל אחד בסיפור. על בירוקרטיה, פוליטיקה, פופוליזם. חושבים פה ומדברים 10 דקות על הנושא הזה, זה לא נופל. ככה עובד שיח ציבורי. מגזר שלישיות עושה את מה שהוא עושה. תקשורת עושה את מה שהיא עושה. אופוזיציה עושה פיליבסטרים. היחיד לדעתי שקשל בסיפור הזה, צביקה האוזר, שביטל את הדיון. אם זה היה מדובר בנושא שבאמת לא חשוב לו, שבאמת נוגד את האג'נדה שלו, בוא נשאל את יחין זיק כמה זמן העניין הזה מתגלגל, וכמה אנחנו מאבדים שליטה בשטח. לפחות מאז חאן אל-אחמר, נכון? לא, בוא נסביר. כל הבנייה הבלתי חוקית בשטחי C זה אירוע של עשור לפחות. היה דיון בוועדת חוץ וביטחון בעניין הזה? אני לא זוכר אם היה דיון בוועדת חוץ וביטחון, אבל זה טופל. זאת אומרת, זה נושא שהצפנו וטופל על ידי מערכת הביטחון, לפחות התחיל טיפול. וצריך להגיד, צביקה האוזר, חבר כנסת האוזר, זה אוזן קשבת שם בוועדה. חד משמעית. בוא נגיד זה ככה, גם בקואליציה וגם באופוזיציה, יש אוזן קשבת לסיפור הזה. לצערנו, הריב ביניהם יוצר בסוף תקלים כאלה. מה המדינה עושה בסופו של דבר אתם כבר מציפים את זה למעלה, למה המדינה... אז בוא נגיד, בוא נחלק בין שני דרגים. יש את הדרג הצבאי, שהוא משתדל לפעול עד כמה שהוא יכול, מאלוף פקוד מרכז ולמטה, דרך דרגי השטח, מאוד משתדלים. מהצד השני יש את המנהל האזרחי, שלצערנו יש שם איזשהו רצון, זאת אומרת, הם לא מתעלמים מהבעיה, אבל הוא גוף חלש, הוא סובל גם מהחולשות של התחום האזרחי וגם מהחולשות של התחום הצבאי. בירוקרטי, מסורבל. נכון, בירוקרטי, מסורבל, בלי תקנים. עם יכולת מאוד מוגבלת לפעול במסות גדולות, זאת אומרת, הם יכולים לפעול מול מבנים ספציפיים, אבל עכשיו כשיש תופעה כוללת, זה מאוד מאוד קשה. יש גילוי של רשות ממשלתית כלשהי במדינת ישראל על מבנה לא חוקי שהוקם אמש באיזשהו מקום ביהודה ושומרון. מי הגוף הממשלתי שאמור לתת את הפקודה לבולדוזר? המנהל האזרחי. המנהל האזרחי. כן, אבל המנהל האזרחי, עוד פעם, זה תלוי מאוד, יש הרבה ניואנסים ולא ניכנס לכולם, כי זה באמת תורה שלמה ללמוד. בעקרון יש שלבים שבהם הצבא עוד יכול לפעול. למשל, אם עכשיו מביאים כלים, אפשר להחרים כלים, זאת פעולה שמח"ט יכול לעשות. ולכן היום המח"ט יודעים לעשות את זה, ויש לנו שיתוף פעולה מדהים. במקרים שבהם אנחנו צריכים לזהות את זה בזמן, יש לנו כל מיני אנשים שעובדים גם במועצות האזריות, גם סתם אנשים עם עיניים בשטח. אני לא מבין את ההתנהלות הזאת. יחין, אני רוצה לפני שאנחנו מסיימים את הדיון, מילה גם על הנגב. אתם עוסקים שם גם בעניין הזה. זה לא קשור לנושא, אבל זה חשוב מאוד לשמוע על ההשתלטות הבדואים בנגב. אגב, זה עולה לכותרות כל יום בגלל מה שקורה שם עכשיו. נכון. אז אם ביוש אמרנו שיש מציאות קשה, אבל לפחות יש איזושהי אוזן קשבת, לצערנו בדרום אין שום רשות שבאמת פועלת כדי לפתור את הבעיה. הבעיה שהמדינה, הגופים שכן פועלים, רשות להסדרת הבדואים וגופים אחרים... שר אמיר פרץ. אמיר פרץ קיבל עכשיו את רשות להסדרת הבדואים. הרשות להסדרת הבדואים היא גוף שמנסה לפתור את הדברים, אבל כל התפיסת עולם שלהם לא נכונה. מדינת ישראל בנגב נותנת לאוכלוסייה הבדואית המון גזרים כדי לפתור את הבעיה. הבעיה היא, בוא נסביר. ומה עם מקלות? לכנס את הפזורה הבדואית שיושבת באופן לא חוקי לתוך היישובים הקיימים והחוקיים. היא נותנת להם הטבות מפליגות. דרך אגב, אין לנו בעיות עם זה. יש בעיה, צריך לפתור אותה וצריך לשלם הרבה כסף. הבעיה היא שיש לך גזרים בלי מקלות, זה לא עובד, בייחוד שהבדואי מבין שככל שהוא מחכה, הגזרים הולכים וגדלים. ולבדואי בניגוד אלינו יש סבלנות, הוא יחכה 20 שנה ויקבל הרבה יותר. אז בוא נדבר על זה. ולכן המדינה חייבת להפעיל מקלות. אמרת שהצבא... השנייה, יונתן, רק עוד דבר קטן. הבעיה היא שהפוליטיקלי קורקט מסרס את המדינה מלפעול מול האוכלוסייה הבדואית במקלות. אנחנו רואים את זה בביר הדאג', שבצאלים במשך שנים פחדו לפעול, ויאמר לזכותו של השר אוחנה, שהוא בינתיים פועל בצורה מאוד מאוד מרשימה שלא ראינו שנים. כן, רואים, זאת אומרת, זה לא רק... עוד פעם, זה היה משהו ראשוני, כי זה קרה לפני שבוע. הוא הבטיח לנו שזה ימשיך, ומניסיוננו, יש לנו ניסיון מאוד מאוד מוצלח לפעול, אנחנו מקווים שבאמת זה ימשיך. חברים, רק אם אתם רוצים שאלה לסיכום, כי אנחנו רוצים גם את הדברים של... אני רוצה רק שתתאר לי מה זה הגזר הזה. אנחנו מדברים על הם לא עוזבים. הם לא עוזבים את הפזורה, הם נשארים באותו מצב, מקבלים את המגרש. לא, הם לא מקבלים את המגרש, אבל הם אומרים, אני לא רוצה את המגרש ואני אשאר במקום שלי. ונשארים במקום. כן. ומדינת ישראל משקיעה עשרות מיליוני שקלים בפיתוח. בסופו של דבר, מדינת ישראל משקיעה המון המון בפיתוח הזה, ובסוף, בגלל שהיא מפתחת ולא באה מהפזורה, אז היא משתמש בזה לריבוי טבעי. ולכן יוצא שבעצם... ריבוי טבעי של מי? של הבדואים? אז מסתבר שבדואים כן יכולים לגור שם. לא, בוודאי שבדואים יכולים לגור שם. כי הם אומרים שהם לא נכנס. ואז מה קורה? כל בדואי שגר
בעצם מרוויח דברים שאנחנו יכולים לחלום עליהם. זה כמו פרודיה. ואף אחד לא פותר את הבעיה, אתה רק מחלק מגרשים בחינם לבדואים. כל מי שקופץ לנגב לעשות את המאמץ, להיכנס ללקיה, להיכנס לכסייפה, לראות את המגרשים העצומים, הריקים האלה שעומדים שם, כמו אבן שאין לה הופכים, שמדינת ישראל בנתה לאנשים האלה, הם רשומים על שמם של אנשים שממשיכים לגור בצורה לא חוקית. ובמקביל הם טוענים שאין להם תשתיות, וזה לא בסדר, ואין להם בתי ספר. אני רוצה להציע הצעה, שאולי תהיה כאן הצעה לסיום. אולי כדאי שבמקום שנשים שם בדואים, נביא כבר איזשהו מגרשים, יש תשתיות, נכון? בסדר, אנחנו נביא כמה שיותר יהודים, יתיישבו שם, ונעשה מציאות בשטח. אתה בא יחד איתי להקים מאחז בלקיה? לא מאחז, התיישבות. חבר'ה, יש לנו פינה חדשה שאפשר לשלוח הצעות חוק. נשמח, דרוב. אני עכשיו אשולח במייל שעכשיו. יכין זיק רגבים, תודה רבה. תודה על העבודה שאתם עושים. אנחנו רוצים לראות דברים שאומר מיקי זוהר, ציוץ שלו עכשיו. טוב, אז קודם כל, יושב ראש הקואליציה ויושב ראש סיעת הליכוד מיקי זוהר מתייחס לסיעת הליכוד אתמול, ישיבה שנערכה, והוא אומר שם שהם דנו לעומק בתוכנית המאה של הנשיא טראמפ, וזה הדברים שהוא משתף מתוך הדברים שדנו בסיעת הליכוד. לעולם לא נכיר במדינה פלסטינית. ראש הממשלה הודיע אתמול בישיבת הסיעה שבכל קונסטלציה הממשלה והכנסת לא יכירו בעיקרון של הקמת מדינה פלסטינית. התוכנית שעיקרה החלת הריבונות על כל היישובים בלי שאף יהודי יפונה מביתו, ורצף ריבונות תוך שמירה על הצירים, היא תוכנית היסטורית והזדמנות שאסור להחמיץ. נו. זה עושה סוף לכל הוויכוחים עם ראשי יהודה ושומרון חלקם? לא. לא. לא, ולא בקטע טוב. זאת אומרת, צריך להבין, להגיד את זה אלף פעם, התנאים להקמת מדינה פלסטינית בתוכנית טראמפ, התנאים פנטסטיים שלא יקרו לעולם, ואם יקרו, אז אין בעיה להכיר במדינה הפלסטינית הזאת, בגלל שאני, בתור תושב תקוע, אוכל לחתום שם ולהיות שם אזרח ולהמשיך להישאר בבית שלי. זה גם לא מדינה פלסטינית, וזה לא... זה לא יקרה, זה לא יקרה. ההתאפסות של ראשי מועצת ישע וראשי הרשויות ביהודה ושומרון... אז הנה, מיקי זוהר מחסל את כל הטעונים שלהם. מיקי זוהר, הוא עושה יושב-ראש הקואליציה. אני בדעה שלך, אגב, שאני חושב שמועצת יש"ע, חבריי מועצת יש"ע, והם פועלים כרגע, יש תוכנית נהדרת שבאמת... אגב, מיעוט, כי הרוב תומכים, אבל כן. הרוב תומכים בתוכנית הזאת. נכון. התנאים שאם הפלסטינים יעמדו בכך, בכל התנאים שלהם, אנחנו כנראה יהיה כאן גן עדן. זה פשוט מפנה להם את הלוז כמה חודשים קדימה. זה שיושב ראש הקואליציה מכריז הכרזה כזאת, שחותרת תחת התוכנית שהוצעה על ידי הממשל האמריקני, זה לא חסר משמעות, לדעתי זו שגיאה מצידו של מיקי זוהר. למה חותרת תחת? משום שלתוכנית קוראים עסקת המאה. כן. אוקיי, והיא קובעת תנאים. והתנאים האלה, והעסקה הזאת אומרת, התקיימו א', ב', ג', וד', וה', תנאים שיבצעו אותם הערבים ביהודה ושומרון, הם יקבלו מדינה. במדינת ישראל אומרים, "טייק איט אור ליב איט". אם יושב ראש הקואליציה, יושב ראש סיעת הליכוד, מחליט להוציא הודעה כזאת, כנראה שהלחץ מאותם ראשי מועצות ביהודה ושומרון עבד, משפיע על האמריקאים, וזה גרוע מאוד. ואז יגיע מרץ 2021, ייכנס ביידן לבית הלבן, אחרי שיזכה... שאגב, זה הולך ומתחזק, הולך ומתחזק ביידן. ואז יבוא ויגיד, נכון שממשל טראמפ הציע לכם, אבל מיקי זוהר ב-16 ביוני 2020 צייץ ואמר שאין סיכוי שתסכימו למדינה פלסטינית, אז על מי אתם עובדים? טוב, תראו, גם בסוף השבוע, מתי תוכפלד כותב בטור שלו בישראל היום, על הסיפור הזה הוא אומר שיש מסע ומתן וקשר יומיומי בין הבית הלבן לבין ראש הממשלה נתניהו, הוא בקשר עם השגריר פרידמן המון. זאת אומרת, השגריר פרידמן נמצא, איך תיאר את זה תוכפלד, נמצא בלשכת ראש הממשלה יותר משהו נמצא במשרדו. הדברים הם לא כפי שאנחנו מתפרסמים בתקשורת, המון אי-דיוקים אני רואה, ונתניהו עדיין מנהל את המסע ומתן הזה. אני מעריך שמיקי זוהר לא הוציא את זה עדת עצמו, אלא זה הגיע בשכת ראש הממשלה. אני לא כופר בכך שיש קשר חם בין חבר הכנסת זוהר לבין ראש הממשלה, לא על כל ציוץ ראש הממשלה חותם, וזה נראה לי כמו ציוץ. הוא לא חותם, לא נראה לי שמיקי זוהר קיבל אור ירוק מראש הממשלה להגיד אמירה. אנחנו, לא נראה לי, זו שגיאה במישור היחבלי, ואסור היה לעשות את זה. טוב, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. אנחנו עוברים עכשיו לשידור במליאת הכנסת, חברת הכנסת החדשה, אימאן ח'טיב יאסין, בנאום הבכורה שלה, בואו נראה. שומעים עכשיו? כן. בבקשה. התווספו סעיפים... היג'אב זה אתגר לא פשוט בחוויה הישראלית. דיני עבודה, מייעוץ וחקיקה, משרד המשפטים. מדויקת ומקיפה. תודה.
טוב, היא אותה הראשונה, אותה חיג'אב בכנסת, אימאן ח'טיב יאסין. בעיקר אומרים שישראל גזענית ואפרטהייד. האמת שזו תמונה... תמונה מרגשת. את מקור נכון... כזיב קצת סקפטי. לא, את יודעת, מזכיר את הדיון... ממה אתם מתרגשים? אני מזכיר את הדיון שהיה פה משבוע שעבר, כשאיימן עודה עמד ונקב שבע פעמים בשם של אותו בחור צעיר שנהרג מתוצאה מכוח המשפחה. כן, ואמר... הגשה שנבחרת, עם הייצור, כל הוועד הבוחר שלהם מורכב בסך הכל מ-11% נשים. וכן, וואלה, אותי לפחות באופן אישי זה מרגש לראות בחורה עם חיג'אב בכנסת, דווקא כשאומרים, אתה יושב כאן ומסתכל כאן, נו, אתה... אני חושב שאתה אשכנזי לא מתרגש מדברים, אחי, מה אני אעשה? אתה אשכנזי שכן מתרגש מדברים, ולעומת זאת היא עיראקית שמתרגשת מהכל. אני... לא יודע, הגברת הזאת מייצגת בצורה נאמנה ציבור שבחר בה עם כל ההסתייגויות שלנו מהאידיאולוגיה שלהם, האנשים האלה פה... די להתרגש, די מהפטרנליזם התרבותי הזה, להתרגש מכל פעם שאנחנו רואים באיזשהו מסך מישהו שלא נראה כמו, די עם פוליטיקת הזהויות, זאת העדפה שלה, זאת הבחירה הדתית שלה, זאת מי שהיא, והיא מייצגת בכנסת. זה חלק מהמעורבות של החברה הערבית, ומעורבות ברוכה, ברוך השם, שכמה שאתה... מיקי לוי, תקשיבו, מיקי לוי, האקס כחול לבן, היום הוא מיש עתיד, תוקף את החברים לשעבר, על ענייני הקורונה, בואו נראה. תודה רבה, אדוני היושב-ראש, בוקר טוב לך. באמת עברנו לילה קשה, ואני תוהה, יש מפלגה אחת שבשם הקורונה נכנסה לממשלה כדי לשאת את האלונקה, ואין לה עניין בכלל בחוקי הקורונה, ראה איזה פלא, כחול לבן לא מעניין אותם. למה הם באו? הם באו לחוק הנורווגי-ישראלי שמאפשר כניסה של 4 חברי כנסת לתגבור מפלגת כחול לבן. אבל בקורונה, ליבת העשייה, שבשם זה הם נכנסו לממשלה, לא רואים אותם. התנדפו. זה לא מעניין את מפלגת כחול לבן, שזה היה הטיקט של כניסה לממשלה. נו, מה אתם אומרים? לא מעניין את כחול לבן? הם לא הגיעו לדיון, צריך להגיד. מה שמעניין את כחול לבן הוא מה שמעניין את מיקי לוי בסוף. זה רק לא ביבי, מפלגה שבתקופת הבחירות לא היה לה שום דבר להגיד, חוץ מאשר אנחנו פה כדי להדיח את נתניהו. גם כאשר היא נכנסת לכנסת, לא מסוגלת להגיד שום אמירה בעלת משמעות בשום נושא, מלבד אנחנו פה כדי להגיע את נתניהו. אז יש לנו רק לא ביבי בקואליציה, ויש לנו רק לא ביבי באופוזיציה, ורק לא ביבי של האופוזיציה נובח על רק לא ביבי של הקואליציה. נו. דיברנו קודם על כך ששר המשפטים ניסן רוצה להוריד את העניין עם השוטרים, כניסה בתים וכולי. פרסמה את זה דפנה ליאל בטוויטר, עונה לה קרין אלהרר, זה לא היה קורה ללא הדיון שהתרחש בוועדת חוקה, שבו נכחו רק חברי האופוזיציה ושאלו שאלות שהמשרדים לא ידעו לתת עליהן תשובות, בושה שהביאו כזאת הצעה לא חוקתית מלכתחילה. כלומר, הם אומרים, אנחנו בגלל ה... אמירות האלה שבין השאר מיקי לוי, אנחנו הבאנו את התיקון, את השינוי. אני בטוח שזה מה שהם הביאו את התיקון, את השינוי. אבל השר לביטחון פנים אמר שהוא כבר בתחילת יוני. אוקיי. כל אחד נסה לגזור קופון על הדבר הזה. השורה התחתונה, ההסתרה של הרכיב הזה מהחוק היא פופוליזם נבוב, ולא מפתיע שחברת כנסת יש את זה. טוב, אני לא מסכימה עם העניין הזה, אבל עזוב את זה שנייה, חבר'ה. הסיפור הוא שבאמת עכשיו, אם באמת חברי כנסת של כחול לבן לא מגיעים לוועדה, על זה קמתם עם ממשלה. עכשיו צריך גם להגיד, אין להם כל כך חברי כנסת, יש להם שרים. כולם שרים אצלם, אבל אנחנו מסתכלים על זה, קודם כל עבר חוק הנורווגי היום, כן, עבר לילה. חברי כנסת, ויהיה להם מספיק לכל הוועדות ולכל מה שצריך. אבל הרי ועדות זה כלי ניגוח עיקרי של האופוזיציה, הרי מי שמכיר את עבודות הכנסת, יודע שמה שקורה שאין כמעט ח"כים בוועדות, מגיעים, הכל נסגר מרחוק, שמגיעים המצלמות, פתאום מגיעים כל חברי הכנסת, צועקים... זה לא כשמגיעות המצלמות, זה כשיש הצבעה לכל סיעה בכנסת. יש מישהו שהוא לא חבר כנסת, שעומד בדלת, שם בדלת הפנימית למסדרון האחורי, ויודע להרים טלפון לח"כים רגע לפני ההצבעה ולסגור עם יושב ראש רגע. עכשיו אתה מצביע, פתאום טרח, כל החברי כנסת נכנסים מהדלת האחורית הזאת, אנשים שמייצגים עמותות וארגונים פתאום מתבקשים לצאת החוצה, ואז יש את ההצבעה. ככה עובדת הדינמיקה. נסגרה מראש, אגב, הצבעה, זה לא בוודאי, אתה יודע מתי נסגרה?
מתי שהיו בחירות. אז, אז בגדול, כל נושא, כולל נושאים השוליים, אפשר לחזות איך תיראה ההצבעה שלהם. לא צריך להתרגש מזה. ככה עובדת כנסת, חברים, זה המכניזם של זה. אנחנו, בתור הציבור, בתור מי שלא נכנס לשם, רואה מעט מאוד, מסתכל דרך חור מנעול קטן, וחייבים להבין שהמנגנון הזה הוא מנגנון מאוד מורכב. זה אני חושבת שוועדות הכנסת זה אחד הדברים החשובים ביותר שמתקיימים בכנסת. זה המקום היחיד שמתקיים בו דיון אמיתי. כן. אוקיי, זה... כן. ולא במתקיים של דיון אמיתי, כמו שאתה אומר, כי הרי גם מיקי לוי שמגיע, ואגב, כל ההופעה של מיקי לוי זה אחרי זה חיקוי בארץ נהדרת, הבן אדם מצליח... כן. אבל הוא מגיעים לשם, אז זה המקום היחיד שבו הדיון האמיתי לא מתקיים, הוא מתקיים אך ורק על פרוטוקול. הכל כבר נסגר שם מראש, זה קצת מבית שזה היה מצב. אז נגיד את הדברים. אז מזמינים עמותות כמו שהעמותה שלך. בדיוק, אז אני אומר, קודם כל, בואי נגיד משהו לצופים של התוכנית הספציפית הזאת, שאם הם צופים באכפת להם ענייני כנסת, כל אזרח רשאי לבקש ולקבל את הזכות להשתתף ולדבר בוועדות הכנסת, ולנסות לשכנע את חברי הכנסת לתקן חוק כך או אחרת. כל מה שצריך זה להיות ער ללוז ועדות הכנסת שמתפרסם שבוע שבועיים מראש, ולשלוח בקשה ומזמינים אזרחים לדבר, והדברים נשמעים. כשאני אומר, זה המקום היחיד שבו קוראים דיונים, הצבעות סגורות מראש, אבל התוכן של החוק, התוכן, תיקון כזה או אחר, מילה פה, מילה שם, זה משהו שקורה בדיוני הוועדות. אחרי שסגרו את התוכן, הולכים להצבעות, והצבעות כבר נסגרו מראש קואליציה או אופוזיציה. אני בתור עוזר פרלמנטרי, כמות הפעמים שראיתי חוקים משתנים לנגד עיניי, בגלל אזרחים שאיכפת להם, בין אם הם מאורגנים בעמותות, ובין אם הם סתם אזרחים, בעלי אינטרס ישיר בנושא של החוק, באים ובוועדה, בפעם הראשונה, משמיעים לחברי הכנסת דיונים אפקטיביים, ומביאים את חברי הכנסת קשובים לדבר הזה. המצלמות לא שם, כי זה לא מעניין. פעם זה חוק על מכונות סיגריות, ופעם זה חוק על בטיחות בעבודה, ופעם זה חוק על תקנים של תחום ההריגים. אלה הדברים שבהם הכנסת דנה, ואנשים שהנושא הזה באמת קרוב לליבם, מגיעים, אומרים, מחדשים לחברי הכנסת, לפרוטוקול, בדיון של הוועדה, ומשנים את החוק, ומשתתפים בחקיקת החוק. זה מה שקורה בוועדות, ובגלל זה הן כל כך חשובות. זה לא הצגה. הסיפור האמיתי קורה שם. אני ממליץ לכל אחד שאכפת לו, לעקוב ולהשתתף בדיונים האלה. בדרך כלל, בגלל זה שגם אגב לוביסטים, והכל מאוד מאוד קשה לשנות ולהכניס חוקים ולעשות את תקנות שם. במיוחד שאתה אדם פרטי. בואו גם נעשה ורשוין, לא שכל אחד מהתוכנית שמסתכל פה עכשיו בתוכנית הזאת... יאללה, יש זמן לסיפור הלוביסטים? תן סיפור הלוביסטים. סיפור הלוביסטים. אז ככה, אז לפני כמה שנים הייתי עוזר פרלמנטרי של אורי אריאל, וקרה שם משהו שמאז שכל פעם מעלים את הנושא של הלוביסטים, אני אומר, הלוביסטים חשובים לדמוקרטיה. הלוביסטים שאותם מגדפים ומקללים. היה לנו חוק, דיברתי קודם על מכונות סיגריות, ב-2010 אורי אריאל רצה להעביר חוק שמבטל לחלוטין, מוציא מהחוק את המוסד הזה שנקרא מכונות סיגריות. מי יגיד לו? משרד הבריאות אמר איזה יופי, וכולנו עברנו את הקריאה הטרומית, את הקריאה הראשונה, בשנייה, ואז פתאום נכנסים אנשים שהם בעלים של מכונות סיגריות. שמשכנו את החיים שלהם ואת הדירות שלהם ואת כל מה שהיה להם כדי לקנות רשת של מכונות סיגריות בעשרות אלפי שקלים, במאות אלפי שקלים. עכשיו, אנחנו יכולים לחשוב על סיגריות מה שאנחנו רוצים, הם עשו מעשה חוקי. בא חבר הכנסת יום אחד ושכנע 120 ח"כים, תבטלו את הדבר הזה, ואני נשארתי בלי כלום עם חובות לבנק. החבר'ה האלה הגיעו לוועדה ודיברו מדם ליבם. אבל את היכולת להבין איך מדברים עם חברי כנסת, איך מדברים לוועדה, אין להם. זה בסדר, זה לא המקצוע שלהם. נכון. אנחנו המלצנו להם, בתור החברי כנסת שיוזמים את החוק, אחרי שהבנו שהתקשורת איתם לא אפקטיבית, תפנו ללוביסטים, לא אמרנו להם איזה. הם פנו בסוף, לקחו איזשהו משרד לוביסטי, שבסופו של דבר, החוק היה מאוד מאוד ידידותי עבורם. אם הם לא היו נעזרים בלוביסטים, הם היו גומרים במצב הרבה הרבה יותר בעייתי. אני צריך להגיד, לוביסטי זה משהו שהוא האנשים החזקים מחזיקים את הלוביזם החזק ביותר, ו... הרבה פעמים דווקא מי שמצליח זה ועדי העובדים והארגונים. ועדי העובדים לא מצליחים בגלל הלובי. נכון. הם מצליחים בגלל השלטר. נכון, אבל הם חזקים, תסתכל. תראה מה קרה. הם חזקים כי יש להם כוח והשפעה ישירה לפוליטיקאים. מכסות הביצים אתמול עם שוסטר שר החקלאות. הוא שומר על המכסות, הוא לא רוצה, עכשיו... הוא נבחר בשביל זה. הוא רוצה לשמור על זה. כל ההסתייגות שלי מהאג'נדה שלו, הוא נבחר בשביל זה. מה בשביל זה? הוא שומר החקלאים הגדול ביותר. מה עם האזרחים? ואני נגד ביצים, אני טבעונית, לא? כשהכנסת ה-23 בחרה לתת... זה גם כותרת שהטבעונית, אבל... בחרה לתת אמונה בכנסת שבה אלון שוסטר הוא שר החקלאות, כאשר כולנו יודעים גם מי זה אלון שוסטר מבחינת ההיסטוריה שלו, וגם ההצהרות שהוא הצהיר ערב כניסתו לתפקיד, אז אלון שוסטר נבחר בשביל הדבר הזה. אז אני אומר, ואני בתור ליברל כלכלי יכול לעמוד על הראש אלף פעם, ויש לי את הזכות ואת החובה לומר שמכסות בביצים זה פשע נגד הכלכלה הישראלית ונגד העניים בישראל שלא מצליחים להשיג את מה שהם צריכים כדי ליזון. אני אומר את זה אלף פעם, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שזאת ההכרעה הדמוקרטית גם כאשר היא לא מוצאת חן בעיניי. למה? כמו שאנחנו רואים אצל ניסנקורן,
מגן, אתה יודע, מגן פה, מגן הפקידים, פה מגן החקלאים, ולא מגן האזרחים. גם אצל ניסנקורן אנחנו רואים את זה. אבל מי זה האזרחים? לא, בואי, יאללה, את אומרת שהאזרחים... כי כשיש לך את המכסות לחקלאים... גם ועדי עובדים זה אזרחים, גם חקלאים הם אזרחים. בסדר, כשיש לך את המכסות לחקלאים, המחירים אוטומטית עולים, ובמדינת ישראל המחירים מאוד גבוהים, למשל של הביצים. אז יש לובים, אגב, לובים אזרחיים, לובי 99 וכל מיני לובים כאלה שברגע זיף פחות מתחבר אליהם, אבל זה בסדר. כן, יש ארגוני שמאל סוציאליסטים, נכון, הם נכון. באים אבל הנה, יש אפשרות לאזרחים להתאגד כלובי וללכת, לא רק ועדי עובדים. מי יותר חזק, קבוצת החוזק של החקלאים? או האזרחים. אז התשובה היא ככה, אחת מנקודות החולשה של הדמוקרטיה, וזו נקודה אחת שצריך להכיר בה ולהבין אותה וללמד אותה גם באזרחות, זה שכאשר יש, ניקח לדוגמה את הלובי של נהגי המוניות שבגללם אין לנו אובר. האנשים האלה מתפקדים לליכוד רק בשביל מטרה אחת, בשביל להגן על הפרוטקציה שלהם. לי אכפת שיהיה אובר, אבל לא אכפת לי מהאובר כמו שאכפת לנהג המונית שלא יהיה אובר. אגב, לא הייתי סומכת, זה מה שמעניין אותם, זה בסדר גמור. לא הייתי סומכת על שיעורי אזרחות. אני בשיעורי אזרחות למדתי שאהרון ברק הוא חצי אל. אני לא יודעת מה קורה היום, זה היה לפני הרבה שנים. איפה למדת? חכי מה קורה בלימודי משפטים, שאת לומד משפטים שם הוא... כן, אני רוצה עוד איזה שאלה על שוסטר, אולי אתה מכיר את הפרטים. האיש נמצא באיזשהו ניגוד עניינים, כי הוא מתעסק בחקלאות. הוא עוסק בחקלאות. המוסד, שוב, אני אומר עוד פעם, אני מסתייג מהמדיניות שלו. המוסד ניגוד עניינים ונבחר ציבור לא הולך ביחד. נבחר ציבור לא יכול להיות בהגדרה בניגוד עניינים. אם נבחר ציבור עושה מה שאסור לו לעשות, אם הוא מקבל שוחד, הוא עבריין. אם הוא נמצא על סף קבלת שוחד, רק לבוחר הוא נותן דין וחשבון. ניגוד עניינים זה רק לפקידים, לא לנבחר הציבור. אם שוסטר הוא בעל רפת, הוא יכול לדון מחר ב... מחר בבוקר הכנסת יכולה להצביע אי אמון בממשלה הזאת. יבא. מחר בבוקר. טוב. אם הוא עושה את מה שאסור לו לעשות, היא בחרה בו עמדתך ברורה. זה. תודה. אנחנו נוציא לסקת פרסומות קצרה. חזרנו, אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן בכנסת. הלל, שלום. שלום, שלום, יערה, צהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, ביום בו יחסית הנוכחות דלה, אבל הזירה הפוליטית ממשיכה כמובן לייצר כותרות גם היום. אתמול לקראת השעה 10, החוק הנורווגי עובר ברוב של 67 חברי קואליציה שתומכים בעד אותו חוק שעשוי להכניס כ-15 חברי כנסת חדשים, שליש מתוכם מהמפלגה של בני גנץ. נוטים לחשוב שאותו חוק נורווגי הוא בעצם משהו שדווקא כחול לבן מאוד דחפה לו. נכון שהוא אמור לתת מה שנקרא אוויר לנשימה לאותם חברי כנסת של כחול לבן, שיש כרגע ביקורת לא קטנה עליהם שהם לא מצליחים פשוט לאייש את מקומותיהם בוועדות הכנסת, עקב כך שכמעט כולם הם ממלאים תפקידים של שרים או יושבי ראש ועדות. אך דווקא אותם מפלגות שדחפו ומאוד מאוד התעקשו על החוק הזה ובעצם להעביר אותו בתוך הקואליציה, זה מפלגת יהדות התורה ומפלגת ש"ס, שהם דווקא מאוד רצו להכניס אל שורותיהם מספר חברי כנסת חדשים. אז מי שחשב שבאמת אותו חוק נורווגי שיכניס 5 חברי כנסת חדשים מכחול לבן, כחול לבן לא יצטרכו לתת איזושהי תמורה, אז טועה. כבר דווח שנתניהו וגנץ בשיחות סגורות עובדים על תיקון חוק יסוד הממשלה שבעצם הסדיר ביניהם את הקמת הקואליציה. מדובר על כל מיני סעיפים שיגנו במידה ובגץ ינסה להתערב בחקיקה עתידית, בעצם לחזק אינטרסים של הליכוד. אז זה ככה מה שנקרא התוצאות של החוק הנורווגי שעבר אתמול בלילה ושצפוי ללוות אותנו כבר בתקופה הקרובה. יהיה בהחלט מעניין לראות איך מפלגתו של בני גנץ וגם המפלגות החרדיות שהתעקשו על החוק הזה צפויות להיראות בקרוב, ואיך כמובן זה ישפיע על בית נבחרים שלנו ובכלל על הפוליטיקה הישראלית ברגע שאותם חברי כנסת חדשים ייכנסו במקום השרים הרבים. חבר כנסת יוצא עדה אתיופית ראשון בש"ס, חברת הכנסת אסנת מארק שהיא כבר מיועדת לוועדה למינוי שופטים, המון דברים הולכים להתרחש עם חברי הכנסת החדשים הללו. נכון, אז באמת הרב ברוך גזאי, יוצא הקהילה האתיופית, צפוי להיכנס להיות חבר כנסת בש"ס במקום אריה דרעי שצפוי להתפטר, שר הפנים. אז באמת כבר אנחנו שומעים היום כל מיני ביקורות עקב כל מיני אמירות של אותו רב.
וגם אסנת מרק, שהיא כמובן צפויה להיות הנציגה בוועדה למינוי שופטים, שזה איזושהי ועדה שמי שזוכר שבזמנו עתידו, היו בעצם מייעדים את חברת הכנסת מאי גולן להיות שם, שבסופו של דבר חברי כחול לבן הטילו על כך וטו, אז באמת יעדו את התפקיד כן. לאסנת מרק, שהיא עורכת דין במקצועה. אז בהחלט הדברים האלה צפויים להשפיע הלכה למעשה על תפקודה של כנסת ישראל וודאי על הקואליציה. תודה רבה לאל ביטון רוזן ממשכן הכנסת, תודה. אנחנו עכשיו נראה עימות שהתקיים היום בוועדת הפנים והגנת הסביבה. בואו נראה את הדברים קודם. ביטלנו מחסום יום אחד, כל התושבים צרכו איפה המחסום הזה. כן. אנחנו לא יכולים לחיות במשטרה, אין לה את היכולות. לא להפעיל מצלמות פה, לא לפקח על המצלמות ולא לשוטר פה. אם מפקד המחוז אומר שהמשטרה, ואני בטוח, ואני מכיר את התופעה הכי טוב פה, שהמשטרה קטנה על הפשיעה פה בדרום, מה אתם חושבים? אני, גם אני כמו אקו מוציא כפול ממה שאני גובה. כי שינו את החוק, אני 30 שנה גובה, שינו את החוק פר מטר, ולא פר משפחה או פר בית עסק. עכשיו, כל הבעלי העסקים האלה, שחושבים שלא תהיה להם שמירה ויפרצו להם כל יום, זה יעלה להם פי 100 או פי 1,000 מה-200 שקל לחודש הם משלמים. אדון בנדה, שאתה לא צריך שמירה, אתה מתקיף אזרחים בעצמך. אז אל תדבר איתנו על שמירה. אתה לא צריך שמירה, אתה תוקף אזרחים. הוא תוקף אזרחים, מה בא להטיף לנו מוסר? עם כל הכבוד. אני מאוד מבקש מכל הצדדים לא להיכנס פה להשתלשות אישיות. אנחנו רשות המקומית היום. ראינו אותך וראינו את ההשתלשות שלך. אישית להזרח. מהדבר הכי קטן עד הסוף. מהחינוך הכי קטן. טוב, מה שראינו עכשיו זה עימות בין ראש מועצת עומר לבין חבר הכנסת אוסאמה סעדי. זה על כל הרקע של דברים שנאמרו על ידי פיני בדש, ראש מועצת עומר, על ענייני הבדואים. וכל הדיון הזה, ככה, התקיפה הזאת. שמעתם מה הוא אמר לו? אתה בעצמך תוקף אזרחים. מי תוקף אזרחים? לא הבנתי. פיני בדש, פיני בדש. פיני בדש, ראש מועצת עומר, הוא כובש. אוקיי, אנחנו לא... הוא כובש. לא רק מבחינת האישיות המאוד מאוד נוכחת שלו, הוא גם כנראה כובש את הפזורה הבדואית שנמצאת שם. הוא מפריע, הוא מפריע. אין גבול לחוצפה של נציג ציבור, של החברה הבדואית, שסובלת בצורה כל כך קשה מהפשיעה הזאת, שאף אחד לא בא לעשות איתם עסקים, אף אחד לא בא לקדם אותם כלכלית. כולם מפחדים מהפרוטקשן, מחוסר היכולת של בן אדם לשמור על מה שיש לו, מה שהוא עשה בזעת פה. החברה הבדואית היא קורבן של אנשים כמו אוסאמה סעדי, שלא מסוגלים להניח בצד את המסכה, ולהתחיל לטפל בבעיות עצמן. אנשים שחיים שם מסתכלים בקינה עצומה על עומר ותושביה, אנשים שעשו לא מעט בכוחות עצמם כדי להשיג לעצמם. כל מה שצריך זה שהם יבחרו אנשים שלא קוראים להם אוסאמה סעדי, מפלגות ערביות, ציוניות, שלא קיימות כרגע בנוף, שיבואו בשם האזרחים כדי לפתור את הבעיות שלהם, וישתפו פעולה עם הרוב היהודי במדינת ישראל כדי למגר את הפשע במגזר הערבי, ובפרט במגזר הבדואי, ואז יפתרו הבעיות האלה. במקום זה אנחנו שומעים נציג שצריך... אל תסיר את האחריות. ועדיין ניתן להם את הקרדיט, הם נבחרו בדמוקרטיה שלנו. אל תסיר את האחריות, אבל גם המדינה שלנו, כי גם המדינה שלנו, עם כל הכבוד, לא נכנסת לשם, עם כוחות המשטרה. ומפקירה את כל תושבי הנגב כן. לפשיעה הזאת, אז גם אולי אגב, הוא שם לא צריך להיות... אני אומר, היא מפקירה... גם אנחנו כמדינה לא ממשים את הריבונות שלנו שם. חד וחלק, אבל צריך להבין, אני לא חולק עליך. אבל היא מפקירה את הריבונות שם בגלל שכאשר היא מבצעת פעולות אכיפה נמרצות, היא לא מקבלת גב מהנציגות של אותה עדה. זאת הבעיה שאיתה היא מתמודדת. אנחנו עוברים לנושא הבא, ועדת העלייה והקליטה דנה הבוקר בתוכנית משרדי הממשלה לעידוד עלייה לישראל בתקופת הקורונה. מצטרף אלינו רונן פוקסמן, מנהל חטיבת תעסוקה וקשרי ממשלה בארגון נפש בנפש, וגם נכחת היום. נכחתי, אכן. בוא נדבר על ההזדמנות הזאת ש... ככה אני רואה את הדברים, תתקן אותי אם אני טועה. הזדמנות זאת שאנחנו מפספסים בתקופת הקורונה להגברת העלייה. יש המון אנשים יהודים בגולה שכעת נמצאים באיזשהו מחשבות, האם לעלות, האם לא לעלות, ומדינת ישראל כנראה לא מספיק נותנת את האטרקטיביות לאותם עולים. אוקיי, אז אכן, נכחתי בישיבה היום. אני חושב שעוד לא פספסנו. הרכבת הזאת עוד לא יצאה. כשאנחנו מדברים על עולם של עלייה והגירה, יש גורמי דחיפה וגורמי משיכה. כן. ולאור האירועים שקרו בזמן האחרון, בין אם זה הקורונה, וגם האירועים שקרו ו-Black Lives Matter וג'ורג' פלויד, שאנחנו רואים הרבה מאוד, שוב, ברמה הקטנה, הקהילתית, אנשים נפגעו, עסקים נפגעו, רחובות נפגעו, אנשים מרגישים, תחושת הביטחון נפגעה. ואם לוקחים את זה רמה אחת מעל, אז גם האנטישמיות התגברה, אנשים מאשימים את היהודים כחלק מהממסד, המושחת.
ואנחנו רואים עלייה שלא חווינו ב-18 שנות קיומנו, לא ראינו עלייה כזאת בכמות הפונים אלינו, בבקשה להתחיל עלייה. עכשיו, מעבר לזה שהם פונים וממלאים איזשהו אפליקיישן, כמה תפסים באתר שלנו, הם גם כותבים למה. מה הסיבה שעכשיו, אנחנו מבקשים את זה מכולם, לא... כן. והמסר הוא מאוד מאוד ברור. זה הזמן שלי לצאת מפה. עכשיו, חלקם עושים את זה מהסיבות הנכונות. תמיד רציתי לבוא, ועכשיו קיבלתי את הדחיפה הזאת, וחלקם צריך לומר, עושים את זה כי הם מפחדים. ואנחנו מדברים הרבה על, וזה לא רק משחק מילים, על עליית בחירה אל מול עליית בריחה. עליית בחירה היא עלייה שמוכיחה את עצמה כעלייה מוצלחת. ואנחנו מתגאים במספר שלנו שמעל 90% מהעולים שלנו נשארו כי הם עשו את זה בצורה מתוכננת, נעזרו במשאבים שאנחנו נותנים להם. ולכן אנחנו חושבים שזה עוד לא מאוחר. אנחנו צריכים לעזור לאלה שבמוד של בריחה, להפוך את זה בכל זאת לבחירה. בוא נדבר על מדינת ישראל. בוא נדבר רגע, שנייה לפני זה, כי זה חשוב גם הפעילות של נפש בנפש. בוא נדבר על מדינת ישראל. מה היא לא מספקת כרגע לאותם אנשים שרוצים לעלות? כי יש המון בעיות בירוקרטיות, טענות. אז אני אגיד, יש בעצם ארבעה צווארי בקבוק שאנחנו נתקלנו בהם, וצריך לומר, כל הגורמים שרלוונטיים לנושא העלייה, וזה המון מסתבר, חלקם הם יותר מאחורי הקלעים וחלקם ממש בפרונט. כולם עושים מאמץ מדהים וחושבים מחוץ לקופסה, עובדים לילות כימים כדי לאפשר את זה. ואני חושב שמתוך הארבעה, שלושה אפשר לומר די הוסרו. אני אזכיר אותם בקצרה. אחד זה ויזות, עד לא מזמן. פשוט נעצרה, הייתה הודעה שלא יונפקו ויזות עלייה, שזה בעצם האישור הרשמי של המדינה שמאשר לעולה להיכנס. משרד החוץ בשיתוף כנראה משרד הבריאות ומשרד הפנים הודיעו, כרגע אין הנפקת ויזות. בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. ישראל עוד לא מספיק השתלטה על הנושא פה, אנחנו לא רוצים להביא מבחוץ. שיקול שהוא בהחלט ראוי, צריך, אנחנו חושבים שהייתה דרך אחרת אולי להתמודד, אבל... רגע, תביא לפה אנשים שרוצים לעלות לישראל, שיהיו שבועיים בבידוד ו... אבל כבר הוכח זאת אומרת, משרד הבריאות, אני לא נכנס פה לשיקולים האלה, אבל משרד הבריאות החליט ביחד עם משרד הפנים וגורמים נוספים והמלל, שכרגע עדיף ובעצם נקרא לזה לזרוק סמיכה על הנושא הזה, לא מכניס לזה עדיין בתוקף. נגיד... כמו שאין כניסה לכל, אף לא ישראלי לא יכול להיכנס. אבל רגע, זה עדיין בתוקף? לא. זה כבר לא בתוקף. אז זה מה שאני שמח לבשר לפני כמה ימים, שרת הקליטה, פנינה תמנו שטה, זימנה ישיבה של כל הגורמים ואמרה, חבר'ה, לא מקובל. בואו נמצא לזה פתרון אחר. הקונסוליה, האגף הקונסולרי במשרד החוץ, ביחד עם רשות האוכלוסין, ביחד עם משרד הקליטה והסוכנות היהודית, כולם באו ואמרו, אפשר לעשות את זה, ומצאו פתרון, והחל מהיום יצאה הוראה לקונסוליות להנפיק ויזות. זה צוואר בקבוק אחד, נפטר. צוואר בקבוק השני, זה באמת כוח אדם. גם אנחנו, שמקבלים את כל הבקשות, וגם הסוכנות היהודית, אנחנו פשוט לא, זאת אומרת, לא עומדים בעומס? אנחנו עומדים בעומס. אנחנו מתוחים עד קצה גבול היכולת שלנו, אנחנו עובדים במרות נוספות. יש הרבה מקרים יוצאים מן הכלל, הורים גרושים, בעיות עם מס הכנסה, כל מיני תושבים חוזרים. הרבה ישראלים, תושבים חוזרים, שאף פעם לא חשבו שהם יצטרכו את זה, ולכן לא רשמו את הילדים שלהם בקונסוליות. ואני יודעת שגם היה שם, ואני יודעת שגם היה כתובת מייל, היו שני כתובות מייל שרק עכשיו נפתחו, כל אחד על ידי משרד עכשיו רק הציפו אותם יותר ואיישו יותר את האנשים שמאחורי המייל, אבל הסוכנות היהודית מטפלת במועמדי עלייה, במשרד הקליטה, אגף לתושבים חוזרים, מטפל בתושבים חוזרים. הכל מאויש, הכל בסדר, אבל שוב, המספרים הם מאוד מאוד גדולים. אנחנו הבנו כמעט 100,000 איש שמתחילים לעלות לישראל. אנחנו לצערנו, כשהכל קרה, אנחנו הוצאנו אנשים לחל"ת, כי פתאום... עכשיו אתם מגייסים עובדים חדשים? לא, אנחנו קודם כל מחזירים את כולם. ואנחנו, אם צריך, אנחנו נגייס אנשים חדשים, כי באמת אנחנו עובדים משמרות כפולות. וואו. אנחנו עובדים כל הזמן. קצת מספרים, אנחנו מדברים על עלייה של בין 200-400% בפניות. זה אחוזים, מה המספרים? אני אגיד לך מספרים, יש לי אותם פה. אתה יודע... 15,000 שיחות טלפון, רק בין הראשון ל-14 ליוני. 15,000 שיחות טלפון למוקד שלנו. וואו. כמה אנשים... מילאו, ואני מדבר איתך, להגיש בקשה לעלייה, זה הרבה מסמכים, זה בירוקרטיה, זה לא רק להגיד אני רוצה, זה תעודת נישואים, וזה אפוסטילה לתעודת נישואים, וזה אימות, וזה הרבה דברים, ואם זה משפחה עם שלושה ילדים, ואחד גרוש, ואבא נפטר, זה לא גוגל פורמס, זה זמן. וכשאנחנו תמיד מבחינים בין מה שאנחנו קוראים סטארטרס, מי שרק פתח, למי שסיים. אותי מעניין, הסיימו, רק שוב, בין הראשון ל-14 ליוני,
590 סיימו, לעומת הראשון ל-14 יוני 2019, 180. זה עלייה של כמעט 230%. וצריך להגיד, סך הכל בחצי שנה האחרונה, זה היה וואו אותנטי כזה. בחצי שנה הראשונה ל-2020, 1,830 אנשים שכבר סיימו את האפליקיישן. יש לי עוד 2,800 שהם יכול להתחזר להם מסמך אחד. תקשיבו, חברים. לא, אני רק, נפש בנפש, רק לארה״ב. אנחנו רק צפון אמריקה, ארה״ב וקנדה. וצריך להגיד, למשל ארה״ב שנתת, ממה שאני יודעת, יש שם משרדים סגורים, ולפעמים חסר מסמך, ואין אפילו עם מי לדבר שם. זאת אומרת, לפעמים עלייה של משפחה נופלת על קשקושים. שוב, אני חושב שזה לא קשקושים, וצריך... אתה יודע, מסמך, בירוקרטיה. מה זה בירוקרטיה? צריך תעודת יושר. כשבן אדם מהגר למדינה אחרת, אני חושב שזו דרישה לגיטימית, לבקש ממנו תעודת יושר. ואם הוא לא יכול להשיג את התעודת יושר כי המשטרה המקומית סגורה, כי ה-FBI סגור, וכי הוא צריך להביא אפוסטיל על ה-FBI. או כי העירייה החליטה לסגור את המשטרה לחלוטין ולהחליף אותה בצבא של עובדים סוציאליים. או גם. עכשיו... אבל אני חייב להגיד שגם פה, אנחנו ביחד עם הסוכנות מוצאים פתרונות יצירתיים, אבל לדוגמה, היום בישיבת הוועדה עלה אייל סיסו, מנהל האגף הקונסולרי במשרד החוץ, ואמר, תשמעו, בבוסטון, 4 עובדים חלו, קונסוליה בבוסטון, 4 עובדים חולו, קונסוליה לא גדולה. נאלצנו לסגור אותה, כי פשוט לא היה לי כוח אדם שיטפל בביזו. אי אפשר להעמיד איזה משהו אינטרנטי או דברים כאלה? לא, אפוסטיל. לא, חוץ מהאפוסטילים, אבל אתה מדבר כל השאר. באמת, אני אומר, כולם חושבים מחוץ לקופסה, ואני חושב שכל החסמים הוסרו. הדבר האחרון שנשאר, ואני אסיים בזה, זה הנושא של הטיסות. אלעל חוזרת לטוס, אבל אלעל צריכה עזרה מהמדינה. ופה זה המקום, אני חושב, לקרוא, ועם כל הכבוד לוועדה שהייתה היום, והיו בה אנשים, באמת, ארגונים פרטיים ועמותות ומגזר שלישי ומגזר ציבורי, צריך קבינט, צריך משהו יותר מסודר. ישיבת ועדה זה מצוין, חבר הכנסת דוד ביטן חדש בתחום, לומד, יש לו הרבה מה ללמוד, והכל בתוך הלחץ הזה. יושב ראש הוועדה, נכון. אנחנו באמת קוראים לאיזושהי הקמת, איזשהו צוות, צוות פעולה אמיתי, יקראו לזה קבינט, יקראו לזה מה שצריך, אבל צריך לאחוז את השור בקרנב ולעשות מה שצריך. רונן פוקסמן, מנהל חטיבת קשרי ממשלה ותעסוקה בארגון נפש בנפש, תודה. שמחתי להיות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. טוב, אנחנו מיד נהיה עם חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי מהליכוד. אנחנו רוצים לשאול אותו כמה שאלות על ענייני מנדלבליט דווקא. אתמול היה דיון חשוב עם המבקר. המבקר עכשיו, מבקר המדינה, אומר, נבחן את הנושא בעניין מנדלבליט. הנה שלמה קרעי מצטרף לנו, חבר הכנסת קרעי, שלום. שלום וערב טוב. היי, טוב, בוא נתחיל ככה. היום עימות בינך לבין סמוטריץ' על... האמת שעסקנו בדיון הזה קודם על ביטול הדיון בוועדת חוץ וביטחון. מה קורה שם? מה שקורה זה שערוריה. דיון שיזמתי, דיון מאוד מאוד חשוב, שאפילו הצטרף אליו מתן כהנה, שבעצמו דאג בסופו של דבר שהדיון הזה יתפוצץ, על ההשתלטות הפלסטינית בשטחי C. לקראת כן. תוכנית טראמפ, חייבים לוודא שהשטח שנשאר מחוץ לשטח הריבוני בינתיים, לפי התוכנית, יישאר עדיין עם פוטנציאל ריבונות עתידי, ושהפלסטינים לא יבצעו שם סיפוח זוחל. הדיון הזה היה צריך להתקיים היום בצהריים. יושב ראש ועדת חוץ וביטחון קיבל את הדרישה לדיון מהיר, ומה שקרה שברגע האחרון הגיעו ימינה ואמרו, אם אתם לא דנים עכשיו גם בשכר שמעבירים למשפחות המחבלים, אנחנו עכשיו מעבירים לכם מאות הסתייגויות ומפוצצים את הדיון הזה ולא נוכל לקיים אותו. כן. עכשיו, אני שאלתי שאלת תם את ימינה, אמרתי להם, תגידו, אתם שלחתם מכתב ליושב ראש הוועדה שאתם רוצים לקיים דיון על הנושא הזה של משפחות המחבלים? הם לא שלחו שום מכתב. מי שכן שלח את המכתב זה דווקא אני. כבר לפני כן. קרוב לשבועיים, ברביעי ביוני, ביקשתי לקיים דיון ברגע שהידיעה התפרסמה. דיון דחוף בוועדה. בעצם מה שהם עשו היום, באו והטרילו אותנו, באו ואמרו, נפוצץ לכם את הדיון ולא נקיים את הדיון המשמעותי החשוב הזה בנושא של ההשתלטות הפלסטינית בשטחי C, וגם לא קיימנו את הדיון הזה, וגם את הדיון הזה שהם בגלל לא פוצצו, הם בכלל לא ביקשו אותו. זאת אומרת, זה לא עניין אותם עד לרגע שבו הם החליטו שבא להם לשתף פעולה עם יש עתיד ועם האופוזיציה ולהטריל אותנו, תגיד, ולמנוע מאיתנו לקיים קרי, את הדיונים הכל כך מהותיים. חבר הכנסת קרעי,
עד מתי אנחנו נראה את הריבים האלה בתוך הימין? אתה יודע, בסופו של דבר, יש פה דברים חשובים על הפרק. אנחנו רואים גם את הדיון סביב עניין הריבונות, שימינה פתחו בקמפיין נגד הדבר הזה. הם יגידו שזה עניין אידיאולוגי, בסדר, אני מפרגנת להם בדבר הזה. אבל עד מתי אנחנו נראה? יש פה דברים חשובים על הפרק, ובינתיים זה נראה כאילו כחול לבן מנהלים פה את הממשלה הנוכחית. חשוב לומר, אני לא חושב, לא נראה בכלל שכחול לבן מנהלים. אם הדבר היה תלוי בכחול לבן, לא הייתה כאן ריבונות כנראה. הם לא אוהבים כל כך את התוכנית, ולא אוהבים את זה שהריבונות מגיעה, ואנחנו קודם כל מקבלים ורק מתחייבים לאיזושהי ישיבה למסע ומתן, שאגב לא מגיעה בכלל, לא לממשלה ולא לכנסת. ראש הממשלה אמר אתמול, בישיבת הסיעה שלנו, שמה שמגיע לממשלה ולכנסת זה רק החלת הריבונות. ושהשטח גם שנשאר מחוץ לתחום הריבונות, בינתיים לא משתנה לרעה הסטטוס שלו, עדיין נוסעים שם וגרים שם וכל מה שנשאר, נשאר אותו דבר. לגבי ימינה, זאת שאלה מצוינת. הם, ברגע שהם לא קיבלו את התיקים שהם ביקשו לעצמם בקואליציה, פתאום הכל התהפך, פתאום זאת ממשלת שמאל, פתאום תוכנית הריבונות היא אסון. כל מה שאמרו רק לפני כמה חודשים בנט ואמר, ההיסטוריה נוקשת על דלתותיה של מדינת ישראל ואסור לפספס את ההזדמנות, לא קיבל תיק בכיר, הוא וחבריו לימינה, והכל השתנה. טוב, אנחנו, זה הדיון של אתמול, באמת, חבר הכנסת קרעי, אנחנו כבר, אתה יודע, על כל הסיפור עם ימינה, אבל אני בכל זאת רוצה להקשות על עניין, על עניין ראש הממשלה החליפי בני גנץ. הוא בסופו של דבר כרגע פוגע בעניין הזה, פוגע בהסכם טראמפ. אז א', הוא לא יכול לפגוע, כי לפי ההסכם הקואליציוני, אין לכחול לבן זכות וטו. הברית, טראמפ רוצה את ההסכמה שלו. עזוב, אתה צודק לגבי ההסכם הקואליציוני. אני לא יודע עד כמה טראמפ רוצה את ההסכמה שלו. הדברים האלה, ראש הממשלה מנהל מסע ומתן ישיר מול נשיא ארצות הברית, שמכבד אותו. היחסי הקרבה בין נשיא ארצות הברית לראש הממשלה הם קרובים מאוד, ואני בטוח שגם אם כחול לבן יחליטו שהם לא רוצים והם מתנגדים, בסופו של דבר ארצות הברית תתייצב לצד ראש הממשלה, כן. והתוכנית הזאת תעבור, כמו שמופיע בהסכם הקואליציוני. זה אגב אינטרס בחשיבות העליונה מאוד גם של ארצות הברית. ארצות הברית רוצה להביא, חשוב לה לחזק את מדינת ישראל, שהיא הידידה הקרובה ביותר שלה במזרח התיכון ואולי בעולם כולו. וטראמפ הוכיח את הדבר הזה בכמה מהלכים שהוא עשה לטובת מדינת ישראל. ואני לא חושב שגנץ או כחול לבן יוכלו לעמוד כנגד התוכנית הזו. בסופו של דבר הריבונות תחול בחודשים הקרובים. אם כחול לבן או בלי כחול לבן, יש לנו רוב בכנסת למהלך הזה, ובעזרת השם הוא יקרה. טוב, לגבי רוב, אני לא יודעת, אתה יודע, ימינה יכולים לא ללכת עם, מה זה יכולים? כרגע הם אומרים שלא יכול לדבר הזה, לפחות חלקם, אז אני לא בטוחה, ואני שומעת גם הבוקר דיבורים מתוך הממשלה על בחירות, אם גנץ לא תומך בתוכנית. שוב, אני, הדיבורים האלה הם תמיד יהיו באוויר, כי ברור שזה לא ממשלת חלומות שקמה, ברור שיש חילוקי דעות, גם בנושא הזה, ובפרט בנושא של מערכת המשפט, שכואב כל כך לכולנו, לכל המחנה הלאומי, על כל מה שאנחנו רואים לאורך הדרך, והקרבנו באמת הקרבה גדולה לטובת ההזדמנות ההיסטורית הזאת של החלת הריבונות, בד בבד עם המשבר שפקד את מדינת ישראל, הפוליטי, הבריאותי והכלכלי. נכון. אני לא רואה את הבחירות כל כך מהר מגיעות, זה רעשי רקע, זה חריקות של התחלה. אני מעריך שדווקא אנחנו נעבור את זה ותחול כאן הריבונות, ושכן הממשלה תשלים לפחות את הנושאים החשובים, כן. שלמענה מכמה ואפילו יותר מזה. טוב, בוא נדבר על היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. אתמול גם אתה פנית למבקר בעבר, אבל אתמול המבקר גם מתייצב בוועדה, והוא אומר, אנחנו נבחן את הנושא. תגיד, מה קורה פה? באמת מה קורה פה? כן, טוב, פניתי למבקר לפני חודשיים, נכון. ובאמת הוא אמר לי, זה עניין בתוך הפרקליטות, זה שמנדלבליט לוקח לעצמו גם את תפקיד הפרקליט, תלך לדוד רוזן, זה נמצא בבגץ, איכשהו התחמק מהעניין הזה, אבל אתמול מה שאמרתי לו, ובמכתב מפורט ששלחתי אליו, זה כבר לא עניין של מבקר על הפרקליטות, זה כבר הליך מינוי היועץ המשפטי, שמתברר שהוא נגוע ופסול, הסתרת מידע מבגץ, הסתרת מידע מוועדת האיתור, חשד לכאורה של
העבירה על סעיף 416 לחוק העונשין, שניצול מכוון של טעות הזולת, בעצם מנדלבליט ניצל כאן את הטעות של בגץ ושל ועדת האיתור, וקיבל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. זה דבר מופרך, דבר הזוי, שראש התביעה במדינת ישראל עשה מעשה כזה וקיבל את התפקיד לכאורה במרמה ובהפרת אמונים. זה שעדיין היום התיק שלו לא נסגר כנראה מחוסר אשמה. אני שלחתי שאילתה לשר לביטחון פנים כדי לברר מה קורה במחשבי המשטרה. האם במחשב המשטרתי מופיעה עילת סגירה אחרת, או שלא מופיעה עילת סגירה בכלל. אני מקווה שמחר הוא ישיב על כך במליאת הכנסת. גם שלחתי שאילתה דחופה לשר המשפטים, ניסנקורן, שהוא גם מחר צריך לעלות במליאת הכנסת ולהשיב עליה. האם הוא מתכוון לדרוש ממנדלבליט להתפטר, לאור הפרסומים של איילה חסון בעניין. התגלו דברים מאוד שערורייתיים, והדבר הזה... אני לא יודעת אם ראית, עורך דין יוסי פוקס כתב אתמול שהתיק מופיע עדיין כממתין לבירור דין במשטרה. זה דברים שעורך דין יוסי פוקס אתמול כותב. כן, ראיתי את זה. אני עוד לפני שהוא פרסם, שלחתי שאילתה לשר לביטחון פנים, שייתן תשובה רשמית במליאת הכנסת מתוך המחשבים של המשטרה, לוודא שבאמת, לבדוק באמת באופן רשמי מה קורה שם, ואם אכן התיק לא נסגר מחוסר אשמה, למעשה מנדלבליט לא קשיר לתפקיד שלו, כי על פי החלטת ממשלה הוא אמור להיות קשיר להיות שופט עליון. ושופט עליון כמו דנציגר בזמנו, עד שלא נסגר התיק שלו מחוסר אשמה, לא יכל לכהן כשופט עליון. גם כאן אותו דבר. וכאן גם ברורה לנו, אם נחבר לזה את הצד הפוליטי ואת מה שקורה מסביב, ברור שיש כאן יד נעלמה שמסובבת את מנדלבליט. ברור כשהוא פונה לכפופים אליו ומבקש מהם לסגור לו את התיק בעילת חוסר אשמה, ואגב שזה היה אחרי התקופה שקבועה בחוק, באיזושהי הנחת סלב שקיבלו את הבקשה שלו, ורק אחרי 8 חודשים, שבאותם 8 חודשים נפתח תיק 1000 ותיק 2000, כל הסיפורים האלה פתאום עושים שכל ומראים שיש כאן משהו שקורה במערכת אכיפת החוק, משהו רע מאוד, ושומה עלינו כנבחרי ציבור לזרוק את הזעקה הזאת. לא אי אפשר להשאיר את הנושא הזה פתוח ככה בלי שאנחנו נצעק עליו ונבקש שיעשה כאן סדר ושהצדק יצא לאור. תן לי להבין רגע מה קורה פה. תן לי להבין מה קורה פה. אתה עכשיו קושר בין הפנייה לכפופים, שי ניצן שדן בזה ביחד עם למברגר ואחרים, לפתיחת התיקים, תיקי נתניהו? בשנת 2016? אני רק מציין את העובדות. Mm-hmm. אני מציין את העובדות. מיום שפנה מנדלבליט, שהיה לו אינטרס מאוד גדול שהתיק שלו ייסגר מחוסר אשמה, מאותו יום שי ניצן וחבריו הפרקליטות עיכבו את ההחלטה שלהם 8 חודשים, כשבתוכם, בתוך אותם 8 חודשים, אתה רואה שמנדלבליט פותח תיקים, סוגר תיקים, כאשר נראה שהוא בעצם כפוף לכפופים לו. הוא תלוי בהם, הוא תלוי בחסדיהם. לא ייתכן שראש התביעה, שצריך להיות עצמאי וצריך להיות נקי חפיים, תלוי בכפופים לו, והם יכולים למעשה להשפיע עליו ולסובב אותו כרצונם שיקבל החלטות. והדבר הזה, גם אם זה נעשה בגלל שי ניצן או לא בגלל שי ניצן, כן. העובדות האלה דורשות חקירה ובדיקה, ואני מאמין שמבקר המדינה, שאתמול אמר שהוא ישקול את הנושא הזה, בסופו של דבר יחליט לפתוח בבדיקה. אמון הציבור במערכת אכיפת החוק והמשפט ירד בצורה דרמטית. הציבור לא מאמין, עד כדי כך שאם תאמרי לאזרח, תקיים את החוק, הוא יגיד לכם, מה אתם מדברים אליי? לכו למנדלבליט, לכו לשי ניצן, תלו קורה מבין עיניכם. אי אפשר להשאיר מצב כזה שבו מערכת אכיפת החוק... חבר הכנסת קרעי, לסיכום, וזו שאלה שאני מעלה כל הזמן. תראה, קודם כל, החברים שלך ברובם, אני לא שומעת אותם. לזכותך יאמר שאתה כן כותב ואומר ומדבר על הדברים, ואפילו אומר אותם בצורה נחרצת, אבל חברים שלך לא נשמעים. וגם, בסופו של דבר, הטענה היא, איך זה יכול להיות שלא קמים ועושים מעשה? הליכוד נתן לניסנקורן להיות שר המשפטים, ועכשיו כולנו כאילו תלויים בו, לפעמים זה נראה כאילו נוח לכם להטיל את האשמה על ניסנקורן, אבל דברים לא משתנים. יש לנו יועץ משפטי שלכאורה יש שם ניגוד עניינים, זועק, זה אנדרסטייטמן אם אני אגיד את הדברים, וניגוד עניינים של שופטים שמתפרסמים וכו', ואין שום דבר, אנחנו עבודים בתוך העניין הזה. קודם כל, את צודקת, יש פה בעיה מובנית בממשלה ששר המשפטים ניסנקורן, עוד לפני שהוא מכיר בכלל את הפרטים, כבר הוא קבע לפני שבועיים במליאת הכנסת לשאלה שלי, שמדובר בפייק ניוז. כשהוא לא שמע בכלל את הקלטות, שהוא לא יודע מה קורה שם, כשכל פרסום שמתפרסם, ברור שאין כאן שום פייק ניוז, ויש כאן חשד בסיסי, ולכאורה הפרה והליך בחירת יועץ משפטי פסול ולא תקין.
אבל זאת הייתה הקרבה של המחנה הלאומי לטובת הקמת הממשלה. אם לא היה שר משפטים אצל כחול לבן, לא הייתה קמה ממשלה, ואם לא הייתה קמה ממשלה, לא היינו יכולים להכיל ריבונות בקרוב, שגם זה אינטרס לאומי ממעלה ראשונה של מדינת ישראל. אז בשיקולי העלות מול תועלת האלה, נבחרה הקמת הממשלה כנחוצה והכרחית לאינטרסים החשובים של מדינת ישראל ושל המחנה הלאומי. מה כן עושים? עושים דברים אחרים. פניתי לוועדת חוקה שתקיים דיון דחוף בנושא ניגודי העניינים שהתפרסמו של שופטי העליון. פניתי למבקר המדינה שיפתח בחקירה. כל הדברים האלה, אני באופן אישי אמשיך להדהד אותם עד שהצדק כאן יצא לאור, או עד שמנדלבליט יתפטר, או שיקרה כאן משהו אחר, שהמצב כמו שהוא לא יכול להימשך. כן. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, יערה. נמשיך לעקוב. מצטרף אלינו מעיין סמון, יועץ אסטרטגי, מעניינים. טוב. חבר'ה, נותן לנו פה כותרות מאוד גדולות. קודם כל, זה לא נאמר ברמיזה, שמענו אלי כהן ואחרים מדברים על בחירות אם לא יהיה ריבונות, אומר קרעי, לא נכון. אנחנו כנראה הולכים למהלך של ריבונות, זה השאיפה, גם אם גנץ כרגע מחבל בעניין הזה, וימינה קצת מחבלים בעניין הזה, אנחנו הולכים למהלך של ריבונות. ודבר שני, הוא אומר מילים מאוד מאוד קשות על מנדלבליט. הוא אומר, הוא היה כפוף לכפופים לו, הוא אומר שיש שם שקרים וכו', וניסו להסתיר דברים מבגץ בוועדת האיתור. אני לא שמעתי חבר כנסת מדבר ככה על היועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה, כמובן. קודם כל, לזכות חבר הכנסת קרעי, יאמר שהוא שם את הנושא הזה כאחד מנושאי הדגל שלו. אבל אני אקח את זה קצת יותר עמוק לזה. אני מדבר עם הרבה חברי כנסת והרבה גורמים, נקרא להם רשמיים, במפלגות הימין ובקואליציה. אני לא חושב שיש תוכנית סדורה לעניין הזה. אני לא חושב... של יודעים, מה? אני לא חושב שהם יודעים איך לטפל בנושא של מנדלבליט והפרקליטות עצמה. יש שם המון שליפות, יש שם המון רצון לעשות. אין שם מישהו שלוקח ומכוון את זה לתוכנית תקשיב, סדורה. תקשיב, הוא חבר כנסת קרעי, וצריך להגיד שהוא מדבר ביושר, וגם הוא לא... אין אצלו, זאת אומרת, הוא... מה שהוא אומר ומה שהוא חושב חדם. אבל התחושה שהוא אמר לי, ניסנקורן, אם לא היינו ממנים אותו, לא הייתה קמה ממשלה. אבל התחושה היא שהאמינו הזה שניסנקורן בא כדי שכשאנחנו נתלונן, יגידו, ניסנקורן. אני אגיד לך מה... כמו כחלון וכמו אני אגיד לך מה הולך לקרות. מאוד פשוט. דיונים על ריבונות, לא תהיה ריבונות, יהיו בחירות, אז הליכוד יגיד, תראו, לא נתנו לעשות ריבונות, יבחרו בליכוד, ושוב נחזור לריבונות. אתה מדבר על בחירות מה, עוד שנה, שנתיים? בטווח של החודשים הקרובים מאוד. חודשים. אני שמע, יערה מקודם בהתחלה התוכנית אמרה שהולכת להיות בחירות, היא קראה לבחירות, אבל שלמה קרעי אומר פה שחס ושלום, אנחנו הולכים לריבונות, ואותי הכי מחשיב שמדברים יותר מדי על ריבונות, וכל אומרים אנחנו הולכים לעשות ריבונות, אני מבין שלא בקדנציה הזאת לא תהיה ריבונות. אבל אם לא בקדנציה הזאת לא תהיה ריבונות, אנחנו רואות שנייה ממשל טראמפ יורד מה... לא בטוח. אני כבר יש לי בערך 3 התערבויות על הסיפור הזה של ריבונות. אני אומרת שכן תהיה ריבונות. תהיה, לא בקדנציה הזו. גם בקדנציה הזאת יהיו חלקים מסוימים, וזה לא בטוח שזה יסכל את הבחירות. כלומר, לדעתי שני הדברים על הפרק. זאת אומרת שגם ריבונות וגם בחירות... אמרתי לך, הכל תלוי באיש אחד. ביבי נתניהו. ראש הממשלה, אנחנו שוב חוזרים לעניין של פעימות, זה הופך להיות טרנד בזמן האחרון בישראל. פעימות. פעימות. טוב, חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצר, אנחנו מיד חוזרים. טוב, חברים, בואו נגיד עוד כמה מילים על הדברים של אומר קרעי, כי הוא בעצם מדבר על כך שתהיה החלת ריבונות גם אם כחול לבן יתנגדו. עכשיו, תראו, צריך להגיד את מאחורי הקלעים, בסדר? זה דברים שנכתבו בימים האחרונים. בארצות הברית מצפים להסכמה של גנץ לגבי תוכנית המאה, וכרגע גנץ שותק. פשוט לא מדבר, לא מדבר, לא נותן את דעתו. לא שזה מפתיע שהוא שותק. כנ"ל גבי אשכנזי, שהוא אוהב שם... מה שנותר מהקוקפיט זה הצמד הזה. מה זאת אומרת לא מדויק? אשכנזי וגנץ לא פועלים באותו מישור. ברור שהם לא פועלים, וראיתי את הדרוכים של גבי אשכנזי בסוף השבוע במאמרים השונים, הוא מתדרך יופי יופי, אבל בינתיים גנץ אולי מובל בעניין הזה, אני לא יודעת, אבל גנץ לא אומר את דעתו. גנץ הוא המסעית. גנץ התבקש לומר את דעתו ולא אמר את דעתו, ו... אומר שלמה קרעי, גם בלעדיהם אנחנו נעשה, אבל... כי אם גנץ יגיד שהוא בעד הריבונות, הרי בינו לבין הליכוד הזה אין שום דבר, שום הבדל, שום דבר. אם הוא יתנגד לדבר הזה, אז בעצם הוא יצא מהממשלה, ו... אגב, בבחירות, יש... בבחירות. בבחירות, אגב, אז הריבונות, בניגוד למה שאמרנו מקודם, יש מצב שאם יש ריבונות, יהיה בחירות. אני לא... אם אין ריבונות, כנראה ש...
הממשלה תוכל להמשיך עוד קצת. אני מעריך שגם אם בכחול לבן התנגדו לריבונות, יש את ימינה בחוץ, ואני מעריך שגם ישראל ביתנו יוכלו לתרוך... בסוף השבוע, בעיתון הארץ, אמר אחד מבחירי כחול לבן, כמובן שאנחנו לא יודעים במי מדובר, אני רק יכולה לאמר אחד משתי שמות, וגם... וזה אחד שמדבר בקיצור, כנראה. כן. והוא אמר שאולי גם לא יהיה כלום. אולי לא יהיה כלום. כלומר, אתה מרגיש פה ניסיון לסכל את העניין על ידי כחול לבן. אנחנו, תשמעי, הפוליטיקה בעשור האחרון, אלופים בלא לעשות כלום ולא להזיז יותר מדי את הגבינה מצד לצד. לא בשביל זה בחרנו במי שבחרנו. נכון, אבל זה מה שקורה. אגב, בשירים ושתם שנה, זה נקרא פוליטיקה סדרית. פוליטיקה סדרית. כן. שזה כאילו כסדרה, הכל זורק כמו שצריך. אני לא אצטיק לך, אתה לא תציק לי. כן, אבל עכשיו יש לנו ריבונות פה על הכף, וזה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי. ואנחנו לא יכולים לפספס את זה, זה לא עוזר שבני גנץ שותק וגבי אשכנזי מתדרך, זה לא עוזר. אני לא אמרתי שסתם, אוקיי. לא, הממשלה... לכאורה, אנחנו לא יודעים. כמובן, הכל לכאורה. אני חושב שמה שחבר הכנסת קרעי התכוון אליו, זה שתהיה החלת ריבונות על קונצנזוסים. לא על היישובים שהם לא... שלושה אזורים, גוש עציון, מעלה אדומים, אריאל. לשם אנחנו הולכים? זה מה שנתניהו בסוף יביא אחרי כל ההבטחות? כן, כרגע. ובקעת הירדן? שוב, בקדנציה הזו, אני לא רואה איך זה קורה כרגע. כנראה. הבקעה שהיא הכי הרבה קונצנזוס, אוקיי, אפשר להגיד... באמת? לא מדויק, זה לא מדויק, יש שם דברים יותר סבוכים. גנץ התנגד בעבר לבקעה. רגע, ואז מה שביבי יגיע לבחירות ויגיד, חבר'ה, הבאתי ריבונות, חצי ריבונות, הבאת לכם, לא יודעים מה, רק מנה הראשונה מתוך ריבונות. לא, מה שהוא הולך לעשות זה אומר, אני התחלתי, תראו, אבל עצרו אותי. אתה יודע, כמו שהוא עושה בהרבה נושאים. בדיוק. מה שיקרה זה החלה על קונצנזוס, האשמה של הצד השני, ובחירות. למה אבל לא להכיל? הרי יש לו הזדמנות פז כרגע להכיל ריבונות. כי גם הצד השני בבחירות. הצד השני... גם הצד שני מול נתניהו בבחירות. לא, נדעה. לא, אתה לא יכול להתעלם ממה שקורה בישראל. עזוב, השמאל הוא כמו בעניין הזה, כן? לא יודעת אם הדימוי טוב, אבל כמו יתוש תורדני בעניין הזה. הוא כמעט חסר משמעות. והימין עושה את הנזק מבפנים, והימין שמתנגד לתוכנית, הימין שאתה אוהב, אתה לא נמנע. אני בעד את זה, אני גם לא גם על תקן שראש תירי, כן, נעשה גילוי נאות. והימין הזה מקושר לאנשים בארצות הברית, תומכי טראמפ. בסדר. זה גורם המון נזק. אני מסתכל על הריבונות הזאת כעל פצצת זמן. למה? כי יש לנו, אני לא יודעת כמה זמן טראמפ יהיה והממשל האוהד שלו לישראל, ישבו בבית הלבן. אין לנו זמן עכשיו להתחיל לכל מיני דיונים פוליטיקה אחרים. אני ארגיע אותך, אני לא רואה איך סנדרס לוקח את הבחירות בארצות הברית. ביידן. ביידן, סליחה. סביר להניח שטראמפ יישאר. השאלה היא לא מי יהיה בארצות הברית. השאלה היא מה אנחנו עושים עם זה, כי אנחנו כבר 5 שנים פה. אני מעריך שביידן... שמעו את זה גם... ביידן מתחזק. שמענו את זה גם בבחירות הקודמות. אוקיי. כן, אבל אתה אחר כבר 4 שנים טראמפ, ואנשים יודעים פלוס, יודעים מה זה טראמפ, אוקיי? אנשים בדרך כלל אוהבים לעשות משהו חדש, במיוחד בארצות הברית. בדיוק, בארצות הברית, מסורתי, זה שתי קדנציות, והעניין הכלכלי. העניין הכלכלי בארצות הברית הוא מצוין, למעט נקודתי עכשיו עם הקורונה, מה שקורה עם ה-Black Lives Matter זה פוליטי לחלוטין, כמו שקורה אצלנו, אגב. חבל לחכות, כי אתה לא בטוח 100%. עסקה יותר טובה מזאת לישראל, אני לא רואה, במיוחד עם התנאים אין ספק, בנט ושקד התנגדו בסוף. לדעתי, להערכתי, יהיה מאוד עזוי אם יתנגדו לתכנית הריבונות. אולי הם יחלקו את זה ביניהם, אחד בנגד אחד בעד. לא, הם לא יחלקו את זה. זאת אומרת, אם אתה ימין... וליברמן, מה יעשה? ליברמן, תודה, כבר רגלנו שליברמן, לא יודע איך מה הוא יעשה. תשמע, פוליטית הוא להערכתי חסר חשיבות, אבל עכשיו בפועל יש לו את המנדטים שלו בכנסת, כלומר יש לו את האצבעות שהוא משפיע. מה יהיה בבחירות הבאות, אני לא יודעת, להערכתי... אבל יהיה לו מאוד קשה להגיד אם הוא יתנגד לריבונות. אני לא בטוח שאחרי זה אוכל להגיד, חבר'ה, אני ימין, אבל אני ימין חילוני. הם מייצרים פה קמפיין שתקום מדינה פלסטינית. הם עובדים על זה קשה, על הקמפיין הזה. אגב, נושא שאנחנו לא מתייחסים אליו, הבחירות האלה גם מושפעות מאוד נושא. אם יהיה או לא יהיה פריימריז בליכוד. זה גם מה שתדבר עליו. שהפריימריז בליכוד בעצם זה מועד א', בבחירות מועד א' במרץ שעבר. ויש דיבור שכן רוצים לעשות פריימריז. כמובן, 40 מנדטים בקסה, בטח ש... כמובן שהמספרים הנמוכים נגד פריימריז, זאת אומרת נגד בחירות גם, והמספרים הגבוהים לא ממש מעניינים, הם רוצים בחירות, כי הם רואים את הסקרים. אגב, אני גם לא מאמין כל כך לסקרים, הליכוד לא יקבל 40-45 מנדטים. תגיד, ישראל כץ התחזק אני רואה המון נימותים בתוך הליכוד בגלל שר האוצר החדש. תראי, זה נושא מורכב. ישראל כץ באופן כללי נחלש מאז שעזב לתחבורה, כי בתחבורה יש לו המון המון כוח פוליטי. כן. במשרד האוצר,
הכוח הוא מאוד גדול, אבל הוא לא פוליטי. Mm-hmm. מעניין לראות איך הוא ישחק עם זה, קאץ הוא חיה פוליטית לא קטנה. הבנת שישראל קאץ לא יגיע לישיבת הסיעה ביום שני בכנסת. יש לו תקציב להעביר, זה לא... הוא כל כולו בזה. בכל כולו דווקא בתקציב, אני בטוח שהוא יכול לפעמים זמן, אם ראש הממשלה יכול, גם הוא... חברים, הגענו לסיום, תודה שהייתם איתנו, יונתן דובוב, מעיין סמון, תודה רבה שהייתם כאן, תודה לכם שצפיתם, אחרינו, שרה בק, לאחר מכן שמעון ריקלין, יישארו עמנו ותודה לכם.